ערב טוב לכולם. יום הדין עבר, יום כיפור עבר, עכשיו מגיע חג סוכות, אחד משלושת הרגלים. באמת נשאלת השאלה, למה חג סוכות נופל עכשיו בתקופה הזאת? הוא היה בכלל צריך ליפול באזור תקופת פסח. בעצם חג פסח וסוכות, מן הראוי היה ששניהם יהיו חג אחד, שנשב נאכל מצה בתוך הסוכה שבעת ימים, כיוון שאנחנו רואים בתורה שהקדוש ברוך הוא היה חשוב לו מאוד שחג פסח יהיה דווקא באביב, זה נקרא חג האביב. עד כדי כך היה חשוב שהקדוש ברוך הוא קרא לפסח חג האביב, על חשבון על שם העונה של האביב, הפסח נקרא חג האביב. באמת שהקדוש ברוך הוא כתב בתורה פסח חג האביב, עכשיו הוא צריך לעשות שמיניות גדולות באוויר כדי לסדר את העניין הזה שפסח תמיד ייפול בחג האביב, באביב. למה? כי מי שמכם יודע, יש שני סוגי שנה, יש שנת ירח ושנת שמש. שנת ירח זה 354 ימים, שנת שמש 365 ימים, ההבדל ביניהם זה 11 יום. זאת אומרת כל שלוש שנים מתחסר חודש מהלוח. בין שנת ירח 3 כפול 11 זה 33 ימים, זאת אומרת החג זז בחודש. אז זה כל 3 שנים, אז כל 6 שנים כמה זמן? הוא זז בחודשיים. כל 9 שנים 3 חודשים, כל 18 שנה 6 חודשים. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מלמד את משה רבנו סוד איך לאזן בין שנת ירח לשנת שמש, פסח היה נופל פעם אחת בקיץ, ואחרי 18 שנה היה מגיע לחורף, ואחרי עוד 18 שנה עוד פעם חוזר לקיץ, וככה חוזר חלילה. ואז הייתה לנו בעיה רצינית מאוד בתורה. אמן, זה לא כל כך חשוב מתי פסח נופל, אוכלים מצה, ליל הסדר, הלחמניה ונגמר, מה זה חשוב המזג אוויר, כן? אלא היה חשוב לקדוש ברוך הוא שדווקא פסח ייפול בדיוק באותו זמן שיצאו ממצרים, שירגישו את אותו אוויר בארץ ישראל, את אותו ריח של האביב, של הפריחה, כמו שהיה. יש אורות בשמיים בזמן יציאת מצרים, שזה המאורע הכי גדול בהיסטוריה, חוץ ממתן תורה, שכל התורה היא זכר ליציאת מצרים, וכל הזמן, כל הזמן חוזר על עצמו התורה, אני השם אלוקיכם שרוציתי אתכם מארץ מצרים. זאת אומרת, זה המוטיב הכי חשוב, שרואים שהכל מתבסס על יציאת מצרים. למה הוצאתי אתכם ממצרים? אך ורק שתהיו לי בנים, אך ורק שתהיו לי עבדים, לא שתהיו סתם ארכי פרחי גויים, שתחקו את הגויים ותעזבו אותי. הוצאתי אתכם, אני השם אלוקיכם שרוציתי אתכם מארץ מצרים, למה? רק שיהיה בינינו יחסי אב ובן, כן? אז עכשיו, איך באמת מאזנים בין שנת ירח לשנת שמש? המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא לימד, באותה שעה לימד הקדוש ברוך הוא את משה רבנו והודיעו איך יהיה מעבר שנים וחודשים. למה? שנאמר שמור את חודש האביב, ככה כתוב במדרש. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו חוקי דקדוקי של ירח וחודשים וכולי. מה, איך הוא לימד אותו? הוא אמר לו ככה, כל 18 שנה אתה חייב להכניס ללוח שנה 9 חודשים. אתה חייב להכניס עוד 7 חודשים. 7 חודשים כל 18 שנה. למה? בגלל זה כל פעם יש לנו כל שנתיים או 3 שנה מעוברת, אדר ב', 13 חודשים בשנה, במקום שיש שנה של 12 חודש מוסיפים עוד חודש. למה? כי פסח נפל קצר השנה, ירד כבר לאזור מרץ, מרץ קר בארץ, עוד קור, עוד גשמים, עוד רוחות, צריך לדחות את זה לזמן אפריל, כן? לפי שיטת הגויים. עכשיו אפריל זה תקופת אביב. עכשיו אם אנחנו רואים שעברו כבר שנתיים ופסח מתקצר, כל שנה הרי מתקצר, אמרתי לכם ב-11 יום, אז השנה הוא יתקרב לכיוון מרץ ב-11 יום, שנה הבאה עוד 11 יום, אם נחכה עוד שנה זה כבר יזוז ממש לתחילת מרץ, כבר קר. מה עושים? דוחפים עוד חודש, אדר ב', ודוחפים פסח בחודש, במקום שיפול בתחילת מרץ, עכשיו הוא נופל בסביבות
עשירי לאפריל, או אביב, עוד פעם עוברים שנתיים שלוש, רואים עוד פעם פסח ירד, זאת אומרת, כל שנתיים או מקסימום שלוש, יש שנה מעוברת. ככה מאזנים שתמיד פסח יהיה באביב. זה מה שהקדוש ברוך הוא לימד את משה. למה? לפי שנאמר, שמור את חודש האביב. אם נחגוג את פסח בחורף, אז יש שקר בתורה, טעות בתורה. תורה של אלוקים בחיים לא יכול להיות בתורה, טעות. טעות אחת בתורה, כל היהדות מתבטלת. זה לא צחוק. כי הרי מה קורה? ברגע שכתוב בתורה, דוגמה, מערת המכפלה היא בשכם. אז איך אפשר ללכת אחרי התורה מאותו רגע והלאה? מה, השם לא יודע איפה מערת המכפלה? למשל, זה כתוב בנצרות. הברית החדשה, מה שהם קוראים, ברית חדשה שמעולם לא הייתה ולא נבראה, כן? אבל מה שהם קוראים, הברית החדשה, כתוב שמערת המכפלה אשר בשכם. טעות חמורה, ברור שזה לא מהשם, השם לא נתן את זה. אז אצלנו בתורה, ברגע שהשם קרא לפסח חג האביב, מיד בתורה שבעל פה הוא היה חייב לתת למשה פתרון לבעיה. אם לא, נגמר, כל היהדות הייתה נגמרת לפני שהיא מתחילה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר שחוגגים את חג סוכות, למען תדעו כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בצאתם ממצרים. זאת אומרת, זה אותו, בעצם זה אותו מאורע. יציאת מצרים, סוכות, ההליכה במדבר, מן, ענני כבוד, הכל זה הכל יציאת מצרים. אז למה פירקו את זה לשני חגים? היה מן הראוי שיהיה אידיאלי, גם פסח, גם מצה, גם מרור, גם קורבן פסח, וגם סוכה, והכל מושלם, לא? ממש כמו יציאת מצרים. חוץ מזה, בתורה יש כמה דברים שצריכים להבין אותם. קודם כל, דבר ראשון, כתוב ככה, בפסח יצאנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, אבל על פסח לא נאמר זמן שמחתנו. תראו בסידור של פסח, בתפילה לא כתוב זמן שמחתנו. מה כן כתוב? בסוכות כתוב זמן שמחתנו. על איזה חג נאמר ושמחת בחגיך? רק על סוכות. מה, ובחגים אחרים לא צריך לשמוח? כל החגים צריך לשמוח. אבל עיקר השמחה, שהחג מביא את השמחה, לא שמחה צדדית, תכף אני אסביר מה אני מתכוון, שהחג עצמו מביא ליהודי את השמחה, זה רק בסוכות. מה נאמר למשל בשבועות? בשבועות כתוב ככה, בשבועות כתוב ושמחת לפני השם אלוקיך. לא כתוב ושמחת בחגיך, יש שינוי. לא לשכוח, זה הקדוש ברוך הוא מדבר פה. כל שינוי קל יש לו משמעות עמוקה וגדולה. ושמחת לפני השם אלוקיך, זאת אומרת, השמחה צריכה לבוא ממך, לא מהחג. לכן כתוב, אתה תשמח לפני השם. זאת אומרת, השמחה, אתה צריך לייצר אותה. ואיך? במקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם, בבית המקדש. שם אתה צריך לשמוח. למה הקדוש ברוך הוא לא כתב איפה? שלוש פעמים סך הכל כתוב בתורה, במקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. הוא לא מגלה איפה. מה זה פה, תרגיל במודיעין? למה השם לא מגלה בתורה? הרי כולם ידעו איפה עומד להיות בית המקדש. כבר מתקופת אברהם אבינו, מתקופת יעקב אבינו, הרי אברהם אבינו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה וכו', איפה זה? הר המוריה, כולם ידעו איפה זה. איפה שהיה בית המקדש זה הר המוריה. ומה אם כתוב ביעקב? והיה לנשם במקום, כן? איפה הוא ישן? והנה חולם חלום ומלאכים עולים מעלה בסולם ויורדים וכו'. איפה זה היה? שיעקב התעורר, אמר, מה נורא המקום הזה? זה שער השמיים. זה וואו, זה השער לשמיים, זה המקום הכי חשוב בעולם. ולא רק זה, כתוב כבר בחז"ל, ידעו כבר בתורה, בתורה שבעל פה, שיש אבן השתייה שם שנמצאת, שממנה הקדוש ברוך הוא ברא את ה-DNA של העולם, שהעולם התפשט, הקדוש ברוך הוא גזר על החומר להתפשט, היה התפשטות החומר. למה כתוב במזוזות שין ד' וי'? כתוב בגמרא, שין ד' וי' זה אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, שאמר לעולמו די. מה זה אמר לעולמו די? העולם התפשט, התפשט, עד שהקדוש ברוך הוא אמר מספיק, זהו, עד כאן. דרך אגב, לא רק העולם התפשט,
העולם מתפשט וזהו. עכשיו מאז ועד העולם, אם אתה מחמם חומר הוא מתפשט, אתה מקרר אותו הוא מתכווץ, זהו. אבל החומר מעצמו הוא לא ממשיך להתפשט כל הזמן, אבל מה שכן, הספייס, היקום, כל הזמן מתפשט. גלקסיות והיקום כל הזמן הולך בהתפשטות. דרך אגב, מי שקצת מבין בפיזיקה, הרי שנים גדולות היו ויכוחים גדולים בין כל המדענים והרבנים והיהודים והיוונים, למשל אריסטו ותלמידיו, הם טענו שהעולם תמיד היה. תמיד היה עולם. שואלים מי ברא את העולם, אומרים תמיד היה עולם. היהודים תמיד אמרו, לא, מה פתאום, העולם נברא על ידי בורא. יש לעולם בורא, והבורא התחיל את העולם מאיזושהי נקודה. מאז ועד היום העולם כך וכך שנים, יש לנו את החשבון מהתורה, מהאדם הראשון, לפני 2000 שנה, היום העולם הוא בין 5,774 שנים נגיד, אז ידעו אז שהעולם הוא בין 3,700 ומשהו, כן? 3,500 בתקופת היוונים, ידעו להגיד. היום כבר ברור שהיוונים טעו והיהודים צדקו. היהודים לא צדקו בגלל שהם מדענים, בגלל שפשוט היה לנו את האינפורמציה הכתובה מהר סיני. ידענו את זה, זה עבר מאב לבן. היוונים אמרו מכוח הסברה, העולם תמיד היה. עכשיו, מה פירוש העולם תמיד היה? היום יודעים שהעולם נברא, למה? כי אם חומר הוא כל הזמן בהתפשטות, כל הזמן, רואים שהיקום כל הזמן מתפשט, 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 מתפשט. אם נעשה עכשיו רוורס, הילוך חוזר אבל הפוך, איך שעושים בווידאו, לוחצים רימוינד, זה הולך אחורה עכשיו, הולך אחורה אחורה, לאן זה מגיע? לנקודת ההתחלה, מפסיק, זהו, נכון? הולך, הולך, הולך. עכשיו, אם עכשיו אתה רואה בהילוך חוזר, נקודה שמתחילה להתפצל ככה לשניים, קרן, מתפצל, בווידאו, אתה רואה זה נפתח, נפתר. אם תעשה רימוינד, מה יקרה? זה הולך, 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 מגיע בסוף לנקודה שאין יותר לאן ללכת, זהו. זה היה גוש אחד, והגוש הזה התפצל, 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 התפצל. עכשיו, אם הולכים אחורה בזמן, כל הזמן היקום מתפשט. תחזיר אותו אחורה, לא משנה, אפילו מיליון שנה. הולך, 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 בסוף הוא יגיע לנקודת ההתחלה. מוכרח שהייתה נקודת התחלה, כי אין יותר לאן להתכווץ. הבנתם מה אני אומר? זה הוכחה מדעית היום, כל המדענים מודים היום, שלעולם הייתה התחלה. אז באו עם תיאוריה שנקרא המפץ הגדול, the big bang. כן, אבל ההתחלה זה לא כלום. לא, זאת אומרת שהחומר היה מרוכז, ואחר כך הוא התחיל להתפשט. התפשטות החומר. זאת אומרת, התפשטות, תחזיר אותו אחורה, אחורה, לא משנה, לא, לא, לא דנים כרגע כמה שנים זה לקח ההתפשטות הזאת, זה חישובים. בסוף תגיע לזה נקודה שכל החומר היה מרוכז. זה בדיוק מתאים ליהדות. היהדות אומרת שמאבן אחת הכל התפוצץ. זאת אומרת, יש כמו DNA, כמו ששכפלו כבשה. מה זה שלקחו DNA, שזה מיליונית המילימטר, ומזה שכפלו כבשה גדולה, ומהדבר הזה יצא כבשה, שכפלו אותה, אז אפשר לשכפל אנשים גם. כבר עוד מעט, זה נגד חוקי האתיקה, דנים בזה בקונגרס, מסתם ידונו בזה בממשלה, בבתי משפט, אפשר לשכפל אנשים, אפשר לעשות 10 בנים, כולם אותו פרצוף, כולם נראים אותו דבר. שכפל באופן זה, רק מה, הסימן שאלה היחיד בזה, מבחינה פיזית, אין כמעט ספק שכמו ששכפלו כבשה, יכולים לשכפל בני אדם, כי זה חומר. השאלה היחידה היא אם הקדוש ברוך הוא יסכים לשתף פעולה בניסיון הזה או לא. זו השאלה, למה? בחיות אין נשמה אלוקית. אתה יכול לשכפל כמה שאתה רוצה, יש להם נפש. נפש זה חומר, אדם הוא הנפש, כתוב בתורה. כי אדם הוא הנפש, אין בעיה. אבל כדי שיהיה אדם, אדם לא יכול להיות רק מגוף ומנפש. צריך נשמה, רוח ממל אלה. התורה אומרת, מה זה הנשמה? חלק אלוה ממעל. זאת אומרת, זה ניצוץ מהקדוש ברוך הוא. עכשיו, הניצוץ הזה בא אך ורק מהקדוש ברוך הוא. אי אפשר לשכפל אותו בחומר, כי זה לא חומר. לכן, אם השם יסכים שישכפלו אנשים, אז כדי שהוא יסכים, הוא צריך להסכים שתיכנס נשמה בתינוק הזה. הרי שתלו DNA, רוצים עכשיו לשכפל, במעבדה עשו DNA, רוצים להכניסים את זה עכשיו בביצית של אישה, ומכניסים בביצית של האישה הזאת, שניהם ילדו את אותו ילד. אותו פרצוף, שני אחים משני אמהות שונים, ובכלל משכפלים את הדין, את החומר, בלי אבא, לא צריך אבא בכלל. לוקחים ומשכפלים כמה שהם רוצים, יכולים לעשות מיליון כאלה עם אותו פרצוף. רק מה, מסתם הקדוש ברוך הוא לא ישתף פעולה, למה? כי כתוב בתורה שבעל פה, שאברהם ויצחק נראו אותו דבר.
אותו פרצוף בדיוק. ואז אמרו הבריות, תראה, הקדוש ברוך הוא עשה את יצחק אותו דבר, כדי שלא יגידו שמאבימלך נתעברה שרה. אז בכוונה הקדוש ברוך הוא עשה את יצחק דומה לו בדיוק. אבל אחר כך היה קשה, היה כבר לא ידעו מי יצחק ומי אברהם. אז עכשיו זה בעיה, תאר לך שעכשיו יש כמה אנשים וכולם נראים אותו דבר. עכשיו אתה לא יודע, יבוא אחד לאישה של מישהו אחר, היא תחשוב שזה בעלה. לא ידעו, אנשים לא ידעו, כבר לא, כולם נראים אותו דבר, זה אותו DNA, הכל אותו דבר, רק מה? אם הקדוש ברוך הוא יסכים, זו שאלה קשה מאוד, אי אפשר לענות עליה עד שלא נראה מה יהיה. אם הוא יסכים, אז הדבר היחיד שיהיה, זה שהקולות יהיו שונים, כי הקול בא מהנשמה. יכול להיות שני אחים תאומים, אין להם אותו קול. קול זה תמיד שונה, תשים אותו במכשיר למדידת קול, תראה, אין לאף שני אנשים בעולם אותו קול, אין כזה דבר. פנים, תאומים זוהים, יכולים להיות להם בדיוק אותם פנים, ממש משוכפל, ביצית שהתפצלה לשניים, זה תאומים זהים. אבל אותו קול אף פעם לא יהיה, כי קול זה הנשמה, קול יוצא מן הנשמה. הנשמה מפעילה את מטרי הקול, זה מה שנקרא רוח ממללה, זה הקול של האדם, זה האיחוד האלוקי שבו. היכולת לדבר, דברי תורה, לכן הדיבור כל כך חשוב, שאדם מקלל, כדומי שמנבל את פיו, 70 שנה למד תורה, כל הקדושה ירדה לו ברגע. לא שהפסית מצוות, מה שלמדת, קיבלת שכר כבר. אי אפשר לקחת, זה אצלך בחשבון בנק לעולם הבא. אי אפשר להוציא את זה משם, זה שלך כבר. הדרך היחידה שהחשבון בנק שלך בשמיים יכול להימחק, זה אך ורק אם תגיד, לפני שנפטרת מהעולם, שאתה מתחרט על התורה שלמדת. אם אתה תגיד לפני שאתה מת, חבל שהייתי דתי, חבל שלמדתי תורה, חבל שלא הייתי חילוני, הכל נמחק ברגע, הפסדת את הכל. מיליארדים של מצוות נמחקו. אבל אם לא אמרת שטות כזאת, אי אפשר לקחת את זה ממך. אפילו תהיה רשע, תהיה כופר, אפילו כתוב אלישע בן אבויה, שהיה רבו של רבי מאיר בעל הנס, וירד לתרבות רעה, מה שנקרא בימינו נהיה חילוני, חזר בשאלה, לא יודע מאיפה המציאו את השטות הזאת, כי לחזור בתשובה זה לא שייך לשאלה ותשובה. מה זה ושבת את השם לוקח? זה מלשון לחזור, לשוב, לא תשובה. לא. הם חושבים לחזור בתשובה, הכוונה קיבל תשובות על השאלות. זה קצת הגיוני האמת. אבל זה לא הכוונה לחזור בתשובה שקיבלת תשובות. מה פתאום? לחזור בתשובה הכוונה, זה גם לא נכון כל כך המושג הזה לחזור בתשובה. כי זה כאילו אתה כופל את הלשון, זה כמו שהאשכנזים באמריקה אומרים גוד יום טוב. הם לא מבינים מה הם אומרים, הם לא שמים לב, לא יודע. מה זה גוד יום טוב? יום טוב זה יום טוב, אז הם אומרים טוב יום טוב, יום טוב טוב. שמה מוזר, לא? אבל בכל זאת מה שקורה פה לחזור בתשובה, הכוונה ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, זה הכוונה. מפה בא המושג הזה לחזור בתשובה, כן? לעשות תשובה, ושבת, כתוב ברמב״ם, לא כתוב לחזור בתשובה, כתוב ושב בתשובה ושובר את ליבו לפני אדונו וכו', יש כל מיני ביטויים לזה. אז היום המציאו לזה לחזור בשאלה. אז עכשיו, מה, אם אדם כמו אלישע בן אבויה, שהגמרא קוראת לו אחר, שירד לדרך לא טובה, כתוב ש... מי זה היה? רבי, לא יודע, זה היה רבי או רבי יוחנן, ראה את ביתו, אמר לה, מה, יש עוד מזרו בעולם הזה? היא ביקשה צדקה מרבי, אמרה לו, פרנסני. אמר לה, בת מי את ביתי? מי אבא שלך? אמרה לו, אלישע בן אבויה. הוא אומר, מה? עוד יש צאצאים מהרשע הזה נשארו בעולם? כתוב, ירדה אש מן השמיים, שרפה את הספסל שלו. עד כדי כך. אז הגמרא אומרת, תראה מה זה, מה אלה שעוברים על רצונו של הקדוש ברוך הוא, התורה שהוא למד, יש לו כבר כל כך הרבה כבוד עליה, שאפילו על שם של אדם שירד מן הדרך, עוד התורה מועילה, שרק הוא לגלג עליו, כמעט הוא נשרף למוות רבי. נשרף הספסל, יעני, כלומר, עוד שנייה הייתי שורף אותך על זה שזלזלת בו. למה? הוא למד כל כך הרבה תורה בחייו. אז תאר לך אחד שלומד תורה ולא ירד מן הדרך, מה כוח התורה שלו. הבנתם? אבל מה, אם אתה מנבל את הפה, הקדושה שבנית, בתוך הלימוד הזה של כמה שנים שהתעלית למדרגות רוחניות גבוהות, כמו שהכנסת מחט לבלון, הכל התפוצץ. זה הכוח של הדיבור, הכוח של הלשון. אצל יהודי זה אפילו מעל לדיבור, זה גם כוח המחשבה. גוי, מה הוא חושב, זה לא משנה שום דבר בשמיים.
אבל יהודי למשל מביא קורבן ולא חושב את המחשבה הנכונה, הקורבן הזה נחשב פיגול, לא נחשב. יהודי עכשיו מקיים יחסים עם אשתו וחושב על אישה אחרת, זה נחשב לו נעוף. אצל גוי זה לא נעוף. מה זה נעוף? זה כמו שבגעת, כמו שהיה עם אישה אחרת. אם הוא חושב על מישהי? חושב על מישהי אחרת. לפעמים האדם לא שולט על המחשבות. נכון, אז הוא לא שולט בגלל שהוא לא קדוש וטהור ולא שומר על העיניים שלו. מי שחי בקדושה ובפרישות, אין לו את הבעיות האלה. למי יש את זה? מי שכל היום רואה דברי זנות וניוף. קשה לו לשלוט במחשבות, כי כל הזמן מה שהוא רואה בטלוויזיה נכנס לו בראש. אבל אחד, הנה דוד יעיד לכם, אחד שיושב בישיבה חצי שנה, הוא מפסיק לחשוב על הבחורות, על החברות. הרמב״ם אומר, כל המחשבות ניאוף והזנות נכנסות רק במי שהלב שלו פנוי מן החוכמה. מי שהראש והלב שלו ריקים מתוכן, אין בו גרם של שכל וקדושה, אז הוא כל היום חושב על הבחורות. מה יש עוד בחיים האלה חוץ מתאוות? אבל מי שהראש שלו מלא בחוכמה, החוכמה מסלקת ממנו את השטויות. עכשיו הוא, אדם שהוא באמת שקוע בתורה, תבוא תציע לו עכשיו כרטיסים לאיזה משחק שעולה $1,000 כרטיס, לא יודע, כדורסל, NBA, פוטבול, כדורגל, הופעה, אוסקר, מיס יוניברס, קרא לזה איך שאתה רוצה. מישהו באמת יושב ושקוע בתורה, תבוא תניח לו זוג כרטיסים $2,000, הוא לא מרוויח איזה בארבעה חודשים בכולל. מה הוא יגיד לך? אתה לא מתבייש? מה אתה מביא לי את הזבל הזה? למה הוא לא מתפעל? תבוא, תזרוק את זה לאיזה חילוני. הוא כמעט מתעלף מהתרגשות. וואו, אני אראה, שמעתי היום הביאו איזה אחת קופה שזכתה במיוס יוניברס. היום הכל הפוך בעולם הזה. הכל התהפך. שמעתי מישהו אמר לי, השנה מיס יוניברס הביאו אחת בלי יד, והביאו אחת קופה דומה לבבון, והיא זכתה בסוף. כבר נמאס כבר מהיפות האמיתיות. צריכים לעשות משהו חדש. הנה, כמו הביאו את אובמה. הוא אמרו, יאללה, נכניס שחור שיהיה מלך. כל אמריקה מתפרקת לגורמים. עד שכבר חשבו אמריקה מעצמה, איך אומרים, בא אובמה וקבר אותם. עושים ממנו צחוק, עושים עליו תיאטרון בובות בכל העולם הערבי. למה? פחדן, אין לו אומץ. פוחד להחליט החלטות. זה לא נשיא אמיתי, זה סתם. בכלל, כל הנשיאים האמריקאים, איפה הביא אותם? זה שחקן קולנוע, זה קובוי, זה ככה, זה נועף, זה לא יודע מה. אלה הנשיאים. מילא אצלנו, בסדר, רשעים, לא שומרי תורה ומצוות, לא מאמינים בהשם, בסדר. אבל המינימום, לפחות הם היו איזה גנרלים גדולים בצבא, היה להם איזה רקורד, הם גיבורי ישראל במערכה. כן, נכון, הביאו את האו, איך קוראים לו, שרון. הוא היה אחד מגיבורי המלחמות, זאת אומרת, הוא נלחם ביום כיפור, בששת הימים, יש לו קבלות ביד. זאת אומרת, הוא עזר למדינה לעלות מעלה מעלה מבחינה טבעית, כן? ברק, כל אלה, אלה כולם גנרלים לפחות, כן? בגין היה לוחם במחתרות, בזכותו יש מדינה. רבין היה שר ביטחון. כל אחד בא מאיזה עשייה, עשה 30-40 שנה למען המדינה, עבד ימים ולילות, נלחם, סיכן את חיים. פה כל המנשיאים בובות עם בלוריות, סתם ליצנים. מביאים את הליצן ומקיפים אותו ביועצים. המדינה הכי חשובה בעולם, תחשבו. הבנתם? לכן כמו שום דבר לא מצליח. כל מלחמה הם מפסידים, כלכלה מתמוטטת, כל הנוער מסומם. תראו מה קורה פה. מקלקלים את כל העולם גם. מפה יוצאת כל הזוהמה. זה סדום והמורה של כדור הארץ, המדינה הזאת. אפילו הערבים הרוצחים מתאבים את אמריקה בגלל המורה לירוץ פה. בגלל החוסר תרבות ואין צניעות ואין פה כלום. הערבים הרוצחים, השפלים, שהם בלי דם לא יכולים דקה להתקיים, הם מתאבים את אמריקה. איפה הגענו? תחשבו. תחשבו בהיגיון מה הולך פה בעולם, כן? טוב, נתקדם הלאה. אז באמת, בתורה כתוב, על שבועות כתוב, ושמחת לפני השם אלוקיך במקום אשר יבחר. שלוש פעמים בתורה כתוב, במקום אשר יבחר. ואני כבר הסברתי, כל עם ישראל ידעו איפה יהיה בית המקדש. אין על זה ספק. משה ידע, כולם מאברהם, זה משפחה. מה? אברהם זה סבא שלנו. אברהם לקח את סבא שלנו, יצחק, לעקדה, בגיל 37, להר המוריה. נו, יעקב הסבא שלנו, מי זה יעקב? יעקב זה אבא של לוי, משה זה ממשפחת לוי, אז זה סבא שלו,
אז הנכד לא יודע שסבא שלו חלם את החלום בהר המוריה, ודאי שהוא יודע, זה כל העולם רעש מזה, שזה שער השמיים. אז עכשיו מה קורה? למה הקדוש ברוך הוא כל כך פחד לכתוב בתורה איפה זה? היה כותב בית המקדש בהר המוריה אשר בירושלים, כמו כתוב מערת המכפלה אשר בחברון. זה כן כתוב, קנה אותה מעפרון החפרי, כתוב בדיוק איפה זה. קבר יוסף כתוב. כל מיני דברים שקרו לעם ישראל כתוב, בעל פאור, זה, כאן, זה, פלישתים, עזה, כתוב הרבה דברים. בית המקדש לא כותב הקדוש ברוך הוא איפה זה יהיה. למה? כי הרי איך שהתורה ניתנה לעולם, העולם רעש וגעש. הגויים שהיו בארץ היו שבעה אימפריות, שבע אימפריות בארץ. הפריזי, היבוסי, הגרגשי, הכנעני, החיבי, כל אלה יושבים עם צבא מסיבי בארץ. תראו מה זה, מי אז ומתמיד, כל העולם רב על החלקת אדמה של ארץ הקודש. עוד לפני מתן תורה, לא שעכשיו התורה ניתנה לעולם, כולם ראו שארץ ישראל כתוב עליה ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, ארץ הקודש. לפני כל זה, כבר כל העולם רב על החלקת אדמה הזאת. תראו מה זה. אז עכשיו הם שבע עמים יושבים על ארץ כזו קטנה. שבע אימפריות, תחשוב, תחשוב. לו היה עכשיו יצויר שלא היינו בארץ ישראל חס ושלום. תאר לך שהיה לך צבא סין, צבא רוסיה, צבא ארצות הברית, צבא גרמניה, צבא הודו, צבא צרפת, כולם יושבים בתוך ארץ הקודש. מה זה? מה הולך פה? איך, איך הם הסתדרו ביניהם כל הגויים האלה? כולם שם, במות, עבודות זרות, זה מה שהיה בארץ. עכשיו, למה השם לא כתב איפה יהיה בית המקדש? אם הם, הרי התורה מיד התפרסמה לכל העולם, שיהושע שלח מרגלים לפני כיבוש הארץ לארץ, באו אצל ביתה של רחב הזונה. מה אמרה להם רחב? תראו, זה מופיע בספר ישוע. שמענו את אשר עשה השם אלוקיכם לכם. כל הארץ רועדת מפניכם. כולם כאן רועדים. איך היא ידעה? לא היה CNN. לא היה פייסבוק. איך היא ידעה שכל הארץ, כולם רועשים ורועשים? איך הם ידעו מה השם עשה להם במצרים? הקדוש ברוך הוא, כמו שהמדרש אומר, עירה לכל העולם. ציפור לא גאתה. שום דבר לא זז. העולם כולם היו עמומים על, על מעמד, על, על יציאת מצרים ועל מה שקרה במצרים. ואחר כך מעמד הר סיני, כל העולם רעש וגעש. ולא רק זה, תשמעו טוב, רחב זה 40 שנה אחרי מתן תורה. כבר עברו 40 שנה מציאת מצרים. והם באו עכשיו לארץ 40 שנה אחרי, אחרי שמשה נפטר. ועדיין כבר חלפו 40 שנה, ועדיין הגויים רועדים. שומעים? לא כמו היום. מישהו רועד מאיתנו שניצחנו במלחמת ששת הימים לפני 40 שנה? עושים מאיתנו צחוק, החיזבאללה וכל אלה. צוחקים על הצבא שלנו, איציק עם העגיל, יואב עם הקוקו, מביאים איזה כל מיני טיפוסים ככה עם היד, שיהיו חיילים, כל מיני פייטרים. אז מה? אז איזה מין צבא נהיה לנו? זה לא מה שהיה פעם. פעם היו עריות. היום ילדים מפונקים עם פלאפון ועגיל, ו-17 קעקועים. אז הערבים צוחקים עלינו, כל אחד גורילה כזה, כולו שריונר, בריונים, כל היום אוכלים ככה, זאת, ער ובשרים וזה, על חשבון איראן, והם לא רועדים מאיתנו כבר, אין יותר תרתעה שהייתה לנו פעם. צוחקים עלינו, בא לו לראות עלינו טיל, יורה, איפה היה פעם כזה דבר? תקופת מלחמת ששת הימים, אני זוכר, הם רעדו ברחובות. היו הולכים בארץ, רועדים, בפינות, מתחבים. אז אני אמראה לכם מה כאן קורה. פה עברו 40 שנה מאז יציאת מצרים, והם עוד רעדו בארץ. כי ידעו שהתורה ניתנה, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל, שהוא נותן להם את הארץ כמו שהוא נשבע לאברהם, יצחק ויעקב. לכן הם רעדו, הם ידעו אם הקדוש ברוך הוא הבטיח, זה לא ראש ממשלה, זה לא אובמה. השם הבטיח ליהודים בתורה ומביא אותם לכאן. השאלה מתי? זה הם לא ידעו. למזלם, היהודים חטאו, והקדוש ברוך הוא החזיק אותם 40 שנה במדבר עד שימותו כל הדור הזה שיצא ממצרים. אם לא היו חוטאים, הם היו מגיעים תוך שבועיים לארץ. אבל היה להם מזל הגויים שהיהודים חטאו, ואז הקדוש ברוך הוא חיכה עד שכולם ימותו, כדי שאלה שיכנסו לארץ יהיו דור חדש. לא אלה שיצאו ממצרים, אלה לא הגיע להם. רק יהושע בן נון
וכלב בן יפונה מיוצאי מצרים זכו גם להיכנס לארץ. אפילו משה ואהרון לא נכנסו. שומעים? מה אנחנו רואים מפה? שעכשיו, אם הקדוש ברוך הוא היה כותב בתורה איפה ייבנה בית המקדש, מה היו עושים כל העמים האלה? מקיפים את הר המוריה במיליון חיילים. עושים ברית. אבל תשמעו, הרי כל התכלית שהיהודים מגיעים לפה זה אך ורק כדי לבנות את בית המקדש. תראו מה כתוב בתורה שלהם. כהנים, לוויים, בית המקדש. עכשיו, אם היה כתוב איפה, שם לא אמר איפה, אמר במקום אשר יבחר, כאילו אני עוד יבחר. מה אתה, אתה כבר בחרת מזמן, מה? מאברהם אבינו זה כבר ברור. לא רוצה שהגויים ידעו. הגויים יקרא, התורה זה מסמך מודיעיני, מה? אני אגלה להם עכשיו שהם ינצלו את זה, יקיפו את ההר במיליון חיילים עם סוסים וחניתות. איך עכשיו העם של 600 אלף גברים מגיל 20 עד גיל 60, חצי מהם סקנים, מה אני אביא 100 אלף חיילים שהם גם ככה לא מאומנים במלחמה להילחם במיליון סוסים? איפה אני אלחם? אז תשאלו אותי, מה הבעיה? כדוש ברוך הוא עשה ניסים במצרים, ניסים כל הריד את כל העולם, אז יעשה עוד ניסה, אז מיליון חיילים יקומו בבוקר עם סטרוק וימותו כולם, התקף לב. מה הבעיה? אם אתם יודעים, דרכו של הקדוש ברוך הוא בעולם היא להחביא את הניסים שלו בדרך הטבע. כל דבר בדרך הטבע. פעם אחת הוא חרג ממנהגו, לכן זה מאורע כזה גדול, והיה יציאת מצרים. אבל זה לא כל שני וחמישי. פעם אחת הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לא ישמע אליכם פרעה, למען רבות מופתי בארץ מצרים. אני הולך לעשות כזה מאורע שהם עוד לא חלמו עליו. אבל זה היה פעם אחת, זהו. עכשיו היה ניסים במדבר, נגמר. מה עכשיו, כל ההיסטוריה ניסים? עוד נס ועוד נס ועוד נס. מה זה פה? לכן הקדוש ברוך הוא אמר, למשל, כתוב, ולא נחם דרך ארץ פלישתים, כי הרי פן יאמרו, כן? הקדוש ברוך הוא לא הכניס אותם ממצרים, הרי איך מגיעים לארץ? דרך עזה, רפיח, עזה, כל המקומות האלה ליד אשקלון, ממצרים, באים דרך הים, ככה, על הגבול, נכנסים, עוברים דרך עזה. אז עכשיו, איפה שחמאס? הרי חמאס יש להם מנהרות למצרים. איפה בכל הזה? הכל בא לעזה ממצרים, במנהרות. אז הקדוש ברוך הוא לא לקח את בני ישראל בדרך הקצרה, אלא לקח אותם סיבוב מסביב לירדן, עד ערב הסעודית הגיעו. תארו לכם איזה סיבוב. למה לא הכניס אותם ככה? מה הבעיה? שהם פחד שהם יראו שיש מלחמה, פלישתים, היה צבא חזק, והם ירצו לחזור למצרים מהפחד. רואים שהקדוש ברוך הוא שהוא כל יכול, הוא מנהיג את עצמו לפי העולם הזה, בדרך הטבע. כל הזמן, כל בעיה הקדוש ברוך הוא יכול לפתור בשנייה. באמת, למה הקדוש ברוך הוא לא עשה עוד 3-4 ניסים? כבר עשה 10, אז יעשה עוד 3-4, עוד 7, מה הבעיה? עוד 50. מה המגבלה פה? הרי הכל תוך דור אחד. עוד 20 ניסים, מה יקרה? אלא גם הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה, שום דבר לא בא בחינם. כל דבר יש מחיר, זה מה שאנשים לא מבינים. אם עושים לך נס שלא מגיע לך, מנקים לך מהזכויות שלך. מה אתה חושב, קיבלת את זה בחינם? למה? יש בית דין של מעלה, יש סנגור, יש קנטגור. השטן מקטרק, ביציאת מצרים לא נפתח הים. עוד שנייה הוא מתים כולם, הכל היה מתבטל, כל הגאולה, כל הפסח, כל מתן תורה, כלום לא היה, הכל עמד להתבטל. תחשבו מה זה, לא היה מתן תורה, לא היה נשאר עם ישראל, המצרים מגיעים כבר, רואים צבא מגיע, 600 כרכרות, סוסים, מה הם יכולים לעשות נגדם? התחילו לצרוח, לפקוט, למה לא נפתח הים? השטן בא בבית דין של מעלה, אומר מחילה, מה זה בית דין של מעלה? להבדיל כמו האום, הארורים האלה, יש לכל אומה נציג, בדיוק אותו דבר ככה זה עובד. בא המלאך של הגויים, של מצרים, אומר לקדוש ברוך הוא, אובג'קשן, מצטער, מה הולך פה? אני לא מבין, מה? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. הגמרא מסבירה מה היה כאן. לא נפתח הים, התחילו לפקוד, נכנסו ללחץ. מה, הבטחת לנו שתוציא אותנו ואתה לא פותח לנו את הים? למה השטן כתרג? הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מחילה, אין צדק פה. על איזה זכות תפתח להם את הים? תראה איך הם בוכים, תראה איך הם צועקים, אין להם גרם של אמונה בך. הם ראו 10 המכות במצרים, ראו שזעזעת את האימפריה הכי גדולה בעולם, ועדיין הם לא מאמינים בך. ראו שנשבעת, שהבטחת שתביא אותם לארץ, ראו שאתה שומר עליהם, ראו דם, צפרדע, ראו מכת בכורות, ראו את הים נפתח.
הכל, ותראה איך הם בוכים כמו פלגמטים בלי גרם של, גרם של כבוד. על מה תכניס להם עכשיו כזה נס, תפתח להם את הים? מה? אומר לה השטן, לא, אין פה, אין, זה לא צדק, תהיה לאמת והצדק. באמת הקדוש ברוך הוא לא היה לו מה לענות. עוד רבע שעה לא היה נשאר עם ישראל, גמר, לא היינו יוצאים מצרים, היו הורגים אותנו שם או מחזירים אותנו למצרים ונגמר הסיפור. מי הציל אותנו? נחשון. נחשון בן עמינדב התחיל להיכנס למים, אבל אין כזה דבר, השם אמר שהוא יעשה, אם אני אמות ימות, עשיתי לפחות את מה שהשם אמר, השאר זה לא בידי יותר, אני חייב להשתדל. מה אני בידי העולם? השם אמר לי קפוץ מהאמפייר סטייט בילדינג, קפוץ, אמר לי מפורש השם, לא אחרי שלקחתי איזה מנה, איזה כדור, השם בעצמו אמר לי, אין ספק. אז עכשיו השם אמר לי קפוץ, עכשיו יכול להיות שאני קפוץ והתרסק, יכול להיות כזה דבר. מה הראיה? אני אתן לכם ראיה ברורה מהתורה. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא, לך למשוך את דוד המלך למלך. מה ענה לו שאול, שמואל? איך אלך ושמע שאול והרגני. איך אתה אומר לי ללכת עכשיו למשוך את שאול למלך, את דוד למלך? שאול ישמע את זה, הוא עכשיו המלך עם הצבא, עם החיילים, הוא ישחט אותי, מה? אתה יודע מה איזה פגיעה זה בכבודו של המלך? כמו עכשיו, תאר לך הולכים, אני יודע מה, במצרים, הוציאו את הטמבלה, הוא הכניסו אותו לסורקים כמו איזה קוף, לקחו לו את הארמון. מה עכשיו, אם היה, לו יצויר היה שהיה לו מספיק צבא חזק, והיו משחררים אותו, מה הוא היה עושה להם? שוחט את כולם בלי רחמים, כן? פחד לקחת כזה סיכון. שמואל הוא רב, הוא נביא, מה הוא? הוא לא איזה חייל. ועכשיו בא, אומר, הנה, דוד, אתה המלך, בזמן ששאול עוד יושב בארמון. אז עכשיו, מה שמואל אומר לקדוש ברוך הוא? אני לא מבין, מה הוא? לא מבין תורה? מה? הוא תלמיד בכיתה א', הוא הנביא, כתוב, הוא שקול כמשה ואהרון ביחד, עד כדי כך הוא היה גדול. מה הוא אומר? מה השם אומר לו? מה הוא עונה? אפילו אני לא הייתי עונה כזו שטות. השם אומר לי, לך עכשיו לעזה, דבר עם ימח שמו, תגיד לו כך וכך. ברור שאני פוחד ללכת לעזה, ישחטו אותי שם. אבל אם השם אומר לי, לך, אני מקבל ביטחון אדיר, מה? השם שלח אותי לעזה, מה יקרה לי? מה, אני השם? מה, עולם שלו, מה זה פה? כל הסיבה שהם שם המחבלים זה העבירות שלנו. אז אם השם אמר לי, לך לשם, אני יכול לעשות נגד רצונו? השם אמר לאברהם, שחט את יצחק. מה יכול להגיד לו? לא רוצה? מה, מי יכול ללכת נגד השם? אז שמואל עונה לו, אם אני אלך, שאול יהרוג אותי. אז מה השם אומר לו? קח לך איזה קורבן, איזה פר, עגל, ואם שאול יראה אותך בדרך, שאתה מגיע לאזור של דוד, זה, תחשבו, זה כמו עכשיו הרב עובדיה הולך ברחוב. ישר שואלים שאלות, מה הוא עושה פה? נגיד, עכשיו רואים את הרב עובדיה ברחובות. נכנס לאיזה בניין, ישר איזה מישהו שיראה אותו, השמועה תפשוט בעיר, זה לא אדם רגיל, בא ככה עם הגלימה, פתאום עכשיו שמואל נראה באזור, יגידו למלך, הנביא נמצא פה, באזור של דוד, עכשיו דוד מנגן לשאול, הוא בן ביתו, הוא חבר של יונתן, זה לא פשוט, אז מיד תפשוט השמועה, אז יקראו לו מהר, המלך רוצה לשאול, מה אתה עושה פה? מה פתאום עזבת את מקומך ובאת לפה? אז הוא פחד, אז השם אומר לו, תיקח איתך הכבשה, ואם הוא ישאל אותך מה, תגיד לו שאתה הולך להקריב אותה להשם. השם היה צריך להגיד לו, מה אתה דואג? אני שולח אותך למשימה, אתה שואל אותי מה, הוא יהרוג אותי? אני אפוס לו את האף, יחנוק אותו ברגע, מה? מה אתה דואג? מה, אז אני, מה שלחתי אותך? אני שריונר? אני טייס? אני בורא עולם? מה רואים מפה? לא אמר לו ככה השם. אמר לו, בתחבולות תעשה לך מלחמה. אני אעזור לך, אבל עד מידה מסוימת. לא יזיז את כל העולם, שמואל הנביא, שם אומר לו תקח איתך פרה, אומר לו תשקר, שם אומר לשמואל תשקר אותו, תגיד לו שאתה הולך להקריב את הפרה הזאת. מה רואים מפה מי שפיקח? הנה זו תשובה לכל הבבות הפלגמטיים האלה שעובדים על כולם בעיניים. כל השם עושה בדרך הטבע. עכשיו בהרצאה הקודמת שלי היו שתי נשים מבוגרות שמחפשות להתחתן, גרושות שניהם, הרב הזה הבטיח לה, הרב ההוא הבטיח לה, בעשר שניות השארתי לה את הראש. אמרתי לה, אין אף רב בעולם שהוא נביא,
אין אף אחד שהוא קוסם, אף אחד לא שולט. המקסימום שרב אמיתי יכול לעשות זה לתת לך ברכה, והשם מתחשב בזה, כמו שבאת לבית משפט עם עורך דין טוב. זה מעלה לך קצת הסיכויים, זהו. אף אחד לא יודע מה יהיה, אף אחד לא יודע מי יהיה בעלך, אף אחד לא יודע מה יהיה עוד דקה. אפילו אחד לא יודע את זה. אני יכול להביא לך ראיות מהתנך, נתתי לה כמה ראיות, נתן הנביא. הולך דוד המלך, אומר לו, אני רוצה לבנות את בית המקדש. מה אמר לו? לך, תבנה, השם יברך אותך, השם יעזור לך. בלילה הוא הלך לישון, השם בא התקיף אותו. מה אתה אומר לו לדוד לבנות את בית המקדש? מי נתן לך רשות? מה אתה אומר לו? מה זה מי נתן לי? אני גדול הדור, אני הנביא הכי גדול בעולם, בדור של דוד המלך, שהוא בעצמו היה נביא. מי יותר גדול ממני בעולם? קחו את כל גדולי הדור של היום, תכפילו באלף, לא יגיעו לרמה של נתן הנביא. הוא לא ידע כזה דבר פשוט. דוד רוצה לבנות בית המקדש, הוא אמר, מה, מי יכול להיות יותר ראוי מהאיש הקדוש הזה? הוא אוהב השם כזה צדיק. הוא לא ידע שדוד נלחם במלחמה והרג גויים, אפילו שזה היה מצווה, כיוון שידיו שפכו דם, הוא לא יכול לבנות את בית המקדש. אז הוא לא ידע את זה. מה רואים? שמה שהשם אומר לנביא, אז הוא יודע. אבל מה שהוא לא אומר לו, אפילו דברים פשוטים הוא לא יודע. כי האדם לא יודע עתידות. זה מה שקרה לשמואל. השם אמר לו, לך תמשך את דוד המלך. הוא מגיע לבית של ישי, הוא לא ידע מי המלך. עמדו כאן כל הבנים של ישי, חסונים, נעים, גיבורים, חכמים. זה לא נשפך. הוא בא לשפוך עליהם שמן, לא יוצא מהקרן. הוא לא הבין. בסוף ראה דוד המלך ככה, טלטלים, נמוך, רועה צאן, חליל. מה זה, זה, זה היה המלך זה? זה קוראים לו ממזר בכלל. זה מתחבא בערים, תימהוני. יכול להיות שזה יהיה מלך ישראל. אז השם אמר לו, אתה רואה לעיניים ואני רואה ללב. זה מה שאומרים בתפילה, השם חוקר כליות ולב. רק השם יודע. רק השם יודע, אף אחד לא יודע כלום. לכן כמה שהיהודי יבין יותר מהר שאין בבות ואין קוסמים ואף אחד לא יודע כלום, ככה יותר מצבו עם הקדוש ברוך הוא יהיה יותר טוב. מי שלא יבין את זה, כל החיים שלו יחיה בטעות. אני כבר לא מדבר על אלה שממש עובדי עבודה זרה, שלוקחים רבנים מתים והופכים אותם לאלוה. זה בכלל, עזבו אותם, אני לא רוצה להזכיר אותם בכלל. אלה בכלל, אלה הם חלק לעולם הבא עם כל השמירת שבת שלהם והריקודים ברחובות. אני מדבר עכשיו על אדם נורמלי, אדם שנשאר לו קצת שכל בראש, כן? אז בואו רגע נחזור לעניין. רואים שהקדוש ברוך הוא לא מסכים לעשות ניסים סתם. אלא מה? הוא רק עושה את זה בדרך הטבע. ורק אם יש זכות, אם נחשון לא היה נכנס, לא היה נפתח הים. נפתח הים בזכות נחשון. שנחשון ימיים הגיעו לו כבר לאף, זהו, עוד 3-4 צעדים הוא נחנק למוות. איש, אין לי נשום בתוך המים. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לסטן, אתה רואה איזה אמונה? הציל את כולם. ונפתח הים. ויש עוד המון המון דוגמאות כאלו, שעד שהאדם לא עשה פעולה, השם לא עזר בכלום. אותו דבר עם אלישע, הוא בא שם על האלמנה הזאת שלא היה לה ילד, אתם מכירים את הסיפור, לא? אמר לה, איזה כלים יש לך פה? לא היה לה מה לאכול. אמרה, יש לי איזה סיר, אמרה, בישלתי בו, יש בו איזה שתי טיפות של שמן נשאר בו, סיר מלוכלך. אמר, תביא לי את הסיר, הוא בירך את הסיר והוא התמלא שמן. מה הוא שואל אותה, מה יש לך, מה אין לך? תגיד לה, הנה, סיר עם שמן. אתה הולך לעשות קוסמות, לא? אתה נביא. מה עכשיו הוא היה צריך להביא עם שתי... כאילו להראות שזה משהו, עשיתי משהו שכבר בדרך הטבע, הנה, ביקשתי שתביא משלך, ועל זה כאילו הוספתי את הברכה שלי. לא מכלום. יש המון המון דוגמאות. טוב, בקיצור, עכשיו יש כאן דבר מאוד מעניין. בחג שבועות כתוב שאתה צריך לשמוח לפני השם אלוקיך. למה? איך אתה תשמח? לא מתוך החג. מה? זכית לקבל תורה. אז אתה צריך כל הזמן להיות שמח, בלי קשר לחג. זה גם אתה צריך לשמוח גם בלי קשר לשבועות. עכשיו זה חג מתן תורה. שמחת לפני השם אלוקיך. אבל בסוכות, השמחה צריכה לבוא דווקא בזכות החג. אני שואל אתכם שאלה, איך בסוכות נשמח שעוזבים בית של 30 מיליון דולר, יש כאלה יהודים שגרים בכאלה בתים, ונכנסים לסוכה קטנה של 2,000 דולר? ככה, מצ'וקמקת, רועדת, עושה קולות ברוחות, נופלים עליך עלים על הראש.
גשם, שלג, לא יודע מה, כן? איך אפשר לסמוך בכאלה תנאים? אני שואל אתכם, נו, שואל שאלה. מזה תבוא לך השמחה. איך יכול להיות? ושמחת בחגיך והיית אך שמח. בזכות מה? בזכות חסוכות. הגמרא אומרת, מי שלא ראה את שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. כל שמחה שראיתם בחיים שלכם, אנשים בוכים, אנשים מתרגשים, אנשים מתעלפים משמחה, אנשים קופצים, רצים, צורחים, רוקדים, מה שאתה רק רוצה. הגמרא אומרת, אין לא ישווה לשמחה שהיה בבית המקדש בזמן, בכל המועד של סוכות, שמחת בית השואבה. אין מילים לתאר את השמחה, הנשמה של הבן אדם הייתה יוצאת מהגוף מרוב שמחה. זה משהו שאנחנו בכלל לא מבינים, מבחינה רוחנית. אז מה הולך פה? בואו רגע נסכם כמה דברים, תראו מה הוא אומר פה. באמת, פסח זה חג שהוא אלרגי לגויים. סוכות זה חג שהוא בעד הגויים. איך יכול להיות? פסח כתוב, קורבן הפסח, צריכים להקריב אותו חבורות חבורות. אינו נקרב, אלא, אינו נאכל, אלא למנויו. מה כתוב במשנה? ואינו נאכל, אלא למנויו. רק מי שיש לו מנוי, VIP, מנוי. יש לך מנוי? מה זה יש לך מנוי? לפני ששוחטים את הכבש, סופרים. מי אוכל בכבש הזה איתי? זה כבש שלי, אני שוחט אותו מחר, לכבוד ליל הסדר, לפסח. מי אוכל? רושם. איצי, גבי, משה, יורם, דוד. עכשיו, אם אחד לא נרשם, לא יכול עכשיו לבוא ולאכול. דוד שלו בא עכשיו. חג שמח, תן לי איזה סטייק מהכבש. אתה לא רשום לי ברשימה. זאת אומרת, כל אחד צריך להיות רשום מראש. מי שתמה, לא יכול לאכול מהפסח. יש לו פסח שני, עוד חודש נותנים לו צ'אנס להיות טהור. גוי, שעכשיו בתהליכי גיור, עשו לו ברית מילה כבר, אבל עוד לא טבל במקווה, לא יכול לאכול מהפסח. מה הולך פה? גוי לא יכול להתקרב. אפילו גוי אוהב השם. גוי נביא, איוב. איוב, נביא להשם. איוב היה נביא. תראו, יש ספר שלם עליו בתנך. הוא בא עכשיו לאיזה איציק חילוני מגיל, אבל שומר שבת. אומר לו, איציק, תן איזה חד-חד בשר. איציק אומר לאיוב, מצטער, כבוד הרב איוב, לא יכול לתת לך את זה. למה? התורה, מה אני אעשה? זר לא יאכל בו. סוכות, תראו מה כתוב על סוכות. ביום הראשון של ההפטרה, תזכרו במה שאמרתי, זו ההפטרה שנקרא. והיו כל הנותר מכל הגויים. יש נבואה מזעזעת בתנך, בספר זכריה, פרק י"ד. שם מתואר בעצם סוף העולם. איך העולם הזה ייגמר. אז כתוב שהקדוש ברוך הוא ברגע מכחיד, ברגע שני שליש מהעולם. שני שליש מהעולם זה 4.5 מיליארד אנשים. ברגע. ואלה שעכשיו כולם יבואו למלחמה על ירושלים, יהיו דברים נוראים בארץ, אנשים ירוצו למדבריות, יאנסו שם את הנשים, נורא והיום מה שיהיה. אחרי זה כתוב שהקדוש ברוך הוא יצא להילחם בגויים האלה, להתנקם בהם על מה שעשו לעם ישראל במשך כל 2000 שנה האחרונות. אז הוא יחסל אותם אחד אחד. אבל מה? שליש מהעולם יישאר. בערך 2 מיליארד יישארו. נו, בסדר. מה יעשו איתם? ואז הוא יסנן אותם, כתוב, כמו שמסננים כסף, צורפים את הכסף ואת הזהב, נקים את זה באש, ככה השם מסנן את העולם. טוב. ואחרי זה מה כתוב? כתוב, תימקנה עיניהם בחוריהם. העיניים שלהם, מרוב שיהיה כזה מין מלחמה כימית או אטומית, העיניים של הגויים האלה יישפכו כמו מים מהחורים, לא תיפול עין שלמה, היא תישפך כמו מים שנוזלים דמעות, ככה כל העין תימס ותיפול, יישארו חורים ריקים. תחשבו איזה דבר נורא יהיה בעולם. זה נכתב לפני 2500 שנה, לא היה כדורים של רובה אז. איך אפשר היה לכתוב כזו נבואה? כתוב שאחד יטבע וירצו להרים אותו הגויים, שיחזיקו את היד שלו, היד תהיה נמסה, לא יהיה איך לתפוס אותו, היד תתלש. מה זה? אם זה לא כימי או אטומי, אין, זה לא נשק קונבנציונלי. אז הסוף מתואר בנביא זכריה, זו נבואה נוראית, אפילו הגויים יודעים שככה יהיה. הם מלמדים את זה בכנסיות. אז תראו מה כתוב. אחרי כל הבלגן, תראו מה כתוב. והיה כל הנותר מכל הגויים הבאים על ירושלים, ועלו מדי שנה בשנה להשתחוות למלך השם צבאות,
ולחוג את חג הסוכות, אל תשאלו אותי למה. ראיתי כמה תשובות לזה, זה עמוק מאוד. לא פסח, הם אף פעם לא יחגיגו את פסח. סוכות כן, ולא רק זה. הקדוש ברוך הוא מקפיד עליהם שאם הם לא יחגיגו את סוכות, הוא יעניש אותם, תראו. הגויים, הגויים, הגויים הצדיקים שנשארו ממלחמת גוג ומגוג, שתכחיד כמעט את כל העולם. והיה אשר לא יעלה מאת משפחות הארץ, מי זה משפחות הארץ? הגויים, שלא עשנו כגוי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה. כן? והיה אשר לא יעלה מאת משפחות הארץ אל ירושלים להשתחוות למלך השם צבאות, לא עליהם יהיה הגשם. ואם משפחת מצרים לא תעלה, המצרים יש להם דין שונה משאר העולם. לא בא עליהם, סליחה, לא, ולא בא ולא עליהם תהיה המגפה, כן? ולא, סליחה, ולא בא ולא עליהם, נקודה. עכשיו, תהיה המגפה אשר יגוף השם את הגויים, אשר לא יעלו לחוג את הסוכות. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, העולם, אלה שלא יעלו, לא יהיה להם יותר גשם, לא יהיה להם מים לשתות. אבל אלה של מצרים, אם הם לא יעלו, אני לא אפסיק להם את הגשם. למה? מה שונה ממצרים? במצרים במילא לא יורד גשם. את המים שלהם הם מקבלים מהנילוס. זו מדינה מיוחדת שם. שם לא תלויים בגשמים. כל המים שלהם את הנילוס, שזה נער ענק, זה מאפריקה, זה בא מאות קילומטרים. הנילוס עולה על גדותה ומשקה את כל הצינורות, כל הוודיות שלהם, מים רק מהנילוס. לכן הם היו עובדים את הנילוס. הם היו קוראים לנילוס אלוהים. לכבשים ולנילוס. זה היה אלוהה שלהם. למה? זה היה תופעה מוזרה. פתאום המים עולים, עולים. בכלל הם זרקו את הגופה של יוסף למים, הם האמינו שזה מברך את המים. לא רצו לשחרר את הגופה. עד שסרח בת אשר גילתה למשה איפה הגופה, כולם עסקו בלאסוף זהב ותכשיטים, ומשה הלך לחפש את ארונו של יוסף, כי יוסף השביע אותם שיוציאו את הגופה שלו ממצרים, והמצרים זרקו את הגופה שלו לנילוס, כי הם ראו שזה היה כל כך הרבה ברכה בחייו, הרי היו שנות רעב, ויוסף מילא את הסמים בר, אחרי זה באו שנות הרעב, יוסף הציל את מצרים, הוא הפך אותה לאימפריה הכי גדולה שהייתה בהיסטוריה, אין אף אימפריה מאז מצרים שהייתה כל כך גדולה מבחינת עושר. הם לקחו את הכסף של כל העולם, לא היה בעולם מה לאכול. כל העולם השתעבד למצרים, זה היה מרכז העולם. כולם באו, נתנו, כמו שכתוב בתורה, נתנו את הכבשים, נתנו את הכסף ואת הזהב, נתנו הכל, את הסוסים, חמורים, בסוף נתנו את האדמות, ונהיו עבדים לפרעה כדי שייתן להם מנה אוכל. ככה כתוב בתורה, בזמן הרב. אז יוסף היה שר האוצר הכי גדול בהיסטוריה. הרבה יותר מברננקי וגרינספן, ואיך קוראים לו ההוא, מילר, איך קוראים לו האמריקאי הזה, פישר, בארץ. עד היום לא מצאו לו מחליף. מבקרים מי אחראי על המדינה, כן? אז תראו דבר מאוד מפחיד פה. כתוב, לעתיד לבוא, מביא הקדוש ברוך הוא ספר תורה ומניחו בחיקו. זה מטאפורי. והוא אומר, מי שעסק בתורה יבוא ויטול שכרו. מיד מתקבצים ובאים עקום. מי זה עקום? גויים, עובדי כוכבים ומזלות. בערבוביה, מכל העמים באים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, במה עסקתם? מתי עסקתם בתורה שאתם באים ככה בחוצפה לבקש שכר? אומרים לפניו, ריבונו של עולם, הרבה שווקים תיקנו. פתחנו סטאק מרקט, וול סטריט, בורסה בתל אביב, הניקי ביפן, עשינו בורסות, כל העולם זז מהכספים שלנו, בנקים, מערכת פיננסית, פתחנו מולים, פתחנו חנויות, פתחנו מפעלים, כל דבר made in China, מה אתה רוצה? אז מה אומרים? הרבה שווקים תיקנו, הרבה מרחצאות עשינו, הרבה כסף וזהב הרבנו, כבישים, קשרים, וכולם לא עשינו אלא בשביל ישראל כדי שיתעסקו בתורה. מה? אנחנו הכנו להם את כל התשתית הפיזית. בלי הבניינים שלנו, בלי ההמצאות שלנו, בלי המכוניות שלנו, בלי המסגנים שהמצאנו, בלי הניירות שהתפסנו. לא היה להם כלום, לא גמרות, לא תורה, הכל לזכותנו. אז יש לנו חלק בתורה. צודקים או לא צודקים? אה?
אומר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים בתת, שוטים שבעולם, בדרך כלל שוטים בתת זה בגלל שאתה גם שוטה בתף. כל מי ששיקור הוא גם שוטה, אבל לא תמיד, יש גם שוטים בלי לשתות. שוטים שבעולם, כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם. בניתם כבישים וקשרים כדי לגבות בהם מס, טולים. כל יום עולה. אמרו כבר לפני 30 שנה, עוד מעט יפסיקו, כי כבר שילמו את הכביש. בינתיים הכפילו ורוצים לעלות עכשיו ל-20 דולר טול. בג'ורג' וושינגטון ברידג'. אנחנו קרובים פה לימים, בעוד שנה, שנתיים, תזכרו מה אני אומר לכם. שלפועל שרוצה להגיע המכונית לעבודה בנסיעה של פחות משעה, יעלה לו יותר ממה שהוא מרוויח ביום להגיע לעבודה. ברור? תעשו חשבון. עכשיו אחד שגר בברונקס או בניו ג'רזי רוצה לעבור את הג'ורג' וושינגטון ברידג' ואחר כך את הטרייבו ברידג' לעבור לעבוד בקווינס, נסיעה של נגיד 40 דקות, הוא צריך לשלם 13 דולר טול אחד ועוד 7.5 ו-7.5 15, 28 דולר רק טולים. דלק עולה לו עוד איזה 15-20 דולר, הלוך חזור, יקר מאוד עכשיו הדלק. כבר עלה לו כמעט 50 דולר, עלה לו כבר. ארוחת צהריים עוד 15-20 דולר, וכבר עומד על 70 דולר רק כדי להתקיים, כדי להגיע לעבודה. תן לזה עוד שנה, שנתיים, עכשיו יעלו את התו ל-20, יעלו גם את ה-7.5 ל-10 כל אחד, יעלה לו. המשכורת לא עולה מאז שבאתי לאמריקה. אני הגעתי לכאן ב-1989, יהודים פה הרוויחו 8 דולר לשעה, 7 לשעה, עד היום מרוויחים את זה. אותה משכורת, אולי עלה בדולר. החיים נהיו פי 4 יותר יקרים, והמשכורות בדיוק אותו דבר. הבנת? להפך, כל המעמד הבינוני נהפכו לעניים פה. אין פה יותר מעמד בינוני, יש עניים ועשירים, כמו במקסיקו. מקסיקו יש אדם אחד, 3 מיליון דולר בשנה הוא מרוויח, איזה סור יהודי. ויש את כל העיירה שלו, כולם שם מרוויחים 1,000 דולר בשנה. תחשבו עכשיו, 300 אנשים לא מרוויחים משהו מרוויח לבד, ביחד, משפחות. זה המעמדות שם, לכן במקסיקו, מי שהוא לא מהמעמד העליון, הוא לא יכול לדבר עם עשיר בדרך ישירה. הוא לא יכול להגיד לו, אתה בא. הוא צריך להגיד לו, כבודו, כמו שמדברים לרבנים. אם אתה עובד בשביל מישהו, אתה לא יכול לקרוא לדבר איתו. אם אתה רוצה לדבר איתו כמו חברים, אתה צריך לבקש רשות. זה עד היום, לא השתנה. מאות שנים. אפשר לדבר איתך בגוף ראשון? ככה הם אומרים. לא, אין, אתה לא יכול, מישהו במעמד הפועלים לא יכול לפנות לאחד שיש לו מפעלים, אחוזות. זה לא כמו בארץ, איזה אחד סטודנט, אין לו דולר, הוא בא לאיש הכי עשיר במדינה, פוגש אותו, שלום, מעניינים, אחי, תן לו ככה, שבך על הגב. אפילו ראיתי אחד מוריד לנתניהו ככה, זה לא ככה על הגב. זה רק בארץ, פה אין כזה, שם במקסיקו בכלל אין כזה. בעוד הוא גרים מיליונים על הרחובות, משנים במדרכה. אין להם בתים, ישנים על המדרכה, ממש שמים מזרון, ישנים על המדרכה, אין להם בית, אתה רחוב גרים, עכברים, חולדות, גשמים, חום, זהה, זה מה שחיים, זה העולם, מה אתם חושבים? כולם גרים במגדלי דיזינגוף? טוב, אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, שוטים שבעולם, כל מה שעשיתם לצורך עצמכם. אני שואל אתכם שאלה, למה הקדוש ברוך הוא לא אמר להם שקרנים שכמותכם? לא אמר להם שקרנים, אמר להם שוטים, טיפשים. כל מה שעשיתם, עשיתם בשביל עצמכם. אם הם עשו הכל בשביל עצמם, אז הם שקרנים. הם הרי באים אומרים, כל מה שעשינו, עשינו בשביל ישראל. אז השם היה צריך להגיד להם שקרנים, אתם לא מתביישים לשקר לי, אני בורא עולם. מה אתם שקרים אותי? אבל הוא לא סבר שהם שקרים. כמו שאמרת, צודקים בטענה. אבל הם טועים. הטענה שלהם היא טעות. טעות. למה טעות ולא שקר? מי יכול להסביר לי למה? בזבזו זמן, ברחו עבודה, שהם יכולים לעשות משהו אחר. לא, הפוך. הם באים טוענים, עשינו הכל בשביל ישראל. השם לא אומר להם שקרנים. מה שמה הם עשו בשביל ישראל? בטענה הזאת הם צודקים. כי אם לא, השם היה אומר להם, אתם לא מתביישים לשקר אותי? לא אמר להם את זה. רק מה אמר להם? כל מה שעשיתם, עשיתם בשביל עצמכם. אז איך זה יכול להיות? זה שקר. מהתשובה של השם, מצד אחד הוא אומר להם שוטים ולא שקרנים, מצד שני בתשובה שלו משמע שהם שיקרו.
מה הולך פה? אז הם שותים או הם שקרנים או שניהם ביחד? התשובה, הם לא שקרנים. מה שהם אומרים נכון, הם עשו ואנחנו נהננו, כבישים, הם בנו, בניינים, כל מה שיש לתלומדי התורה. 99% מהגויים בנו, מכונית, מזגן, שולחנות, כיסאות, הכל זה בא מהגויים כמעט. אז הם טוענים, הם צודקים בטענה הזאת. רק מה? כשהם עשו את זה, הם כיוונו לעשות את זה בשביל היהודים? הרי 90% מהם משתוקקים שהיהודים יישרפו באש. תראו מה ההיסטוריה מראה, מה הם עשו לנו במשך כל ההיסטוריה. אז ודאי שהסיני בסין שעושה כיסא לא חושב שזה יהיה לאיזה יהודי שלומד תורה. או איזה מוחמד שעושה חליפה made in Egypt, הוא לא חושב שזה יגיע לאיציק שחזר בתשובה בישיבת אור ישראל, כן? זה ודאי שהם לא חושבים ככה, נכון או לא? גם אחד שכבר ידפיס גמרות, גוי, מה הראש שלו? כמה כסף יוצא לי מזה? מה אכפת לו מהישיבות עכשיו? מסכימים איתי או לא? אז השם אומר להם, תשמעו טוב. עכשיו השאלה, אז למה הם באים ואומרים להשם, עשינו את זה בשביל ישראל? מה, הם שקרים? הם יודעים שהם עשו את זה בשביל עצמם, הם לא טמבלים. עכשיו הוא בא, עומד מול השם, מה, אתה לא יודע שהמצאתי מזגנים בשביל שהיהודים יוכלו ללמוד תורה ביון? אז מה, שניתן לו שתי סתירות, לך ממני שקרן מנובל. נכון או לא? משמע שהם ממש צודקים בטענה. רק הכוונה שלהם לא הייתה נכונה. אני אסביר לכם את העומק של הדבר. נפלא, נפלא זה. תשמעו טוב. כשמשיח יבוא, יתבטל היצר הרע. כל השקר בעולם ייעלם. זהו, אין יותר שקר. מלא הארץ דעה להשם כמים לים מכסים. כולם יהיו בדעה של, של רמה של נביאים. לא יותר קושיות, למה זה, ותוכיח, אין את כל השטויות האלה. לא יהיו דתות, לא יהיו כתות, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, כמו שכתוב בנביא. אין שניים. אין דת כזאת, השקפה כזאת, ברסלב, חבד, רפורמים, אין את השטויות האלה. יש אמת אחת ונגמר. הכל יתאחד לאמת אחת. כולם יבינו איפה הם טעו. נו בסדר. ואז הגויים פתאום יבינו שכל תכלית העולם הזה שהשם עשה, זה אך ורק לדבר אחד. שהיהודים ישבו וילמדו תורה את תורת השם. אם לא, לא יצח עולם בכלל. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל חוקות שמיים וארץ, כל הגלקסיות, כל מה שקורה במערכת הירח והשמש וכולי, הכל עבור בריתי, ברית התורה. שקראתי עם עם ישראל. אז הגויים פתאום יבינו שבעצם כל הסיבה שהם קיימים בעולם, וכל הסיבה שהשם נותן להם שכל להמציא מחשבים ומקררים ומזגנים ובניינים וכבישים והכל, זה הכל כדי לשרת את המטרה שעבורה העולם קיים. דהיינו שיהודים יעסקו בתורת השם. זה כל תכלית הבריאה. כמו שהזוהר אומר, ישראל והקדוש בר וקודשה בריחו ואורייתא חד הם. הקדוש ברוך הוא, ישראל והתורה זה יחידה אחת, אי אפשר לחלק אותם לשלוש. זה הכל גוש אחד, אין. זה בלי זה לא קיים, זה כולו הקיום שלו, זה כולם יחידה אחת. זה השם, אין לו נחת רוח אם אין יהודים, אם אין תורה. והתורה, בלי תורה אין חיים. ובלי ישראל אין לעולם קיום. כל העולם עבור עם ישראל. פתאום הגויים יבינו את זה, מדובר על הגויים הצדיקים, הרשעים כבר נעלמו מהעולם. מדובר על גויים ששמרו שבע מצוות בני נוח, אהבו יהודים, לא היה להם שום דבר נגד עם ישראל, אלה חסידי אומות העולם, אלה יישארו. אני מכיר כמה מאות כאלה, כתבים איתי, כותבים לי הרבה אימיילים. יש צדיקים הרבה בין הגויים, אמנם ביחסית ל-7 מיליארד שיש בעולם זה כלום, ואולי אפילו אחוז אולי לא, אבל זה יכול להיות עשרות מיליונים, מאות מיליונים, לא יודע כמה, כן? בכל אופן, הגויים יהיה להם פתאום ברור, אין נצרות, אין שטויות, אין כלום. יש רק דבר אחד, אנחנו עכשיו הבנו שהיינו משרתים של עם ישראל. לא ידענו את זה עד היום. עכשיו הבנו שהמצאנו, עשינו מיליונים ובנינו כבישים, הכל משל עם ישראל. אז עכשיו הם יהיו שמחים. הם יגידו, תראה מה זה, שעשינו את זה, עשינו את זה של כסף, עשינו את זה של כבוד, עשינו את זה של כוח. אבל עכשיו אנחנו מתברר לנו שהשם הערים עלינו
בעצם אנחנו היינו האמצעי כדי לקיים את הדבר העיקרי, שזה התכלית. בלעדינו, התכלית לא הייתה יוצאת לפועל. אז לכל הפחות, משהו מגיע לנו. אז הם באים לקדוש ברוך הוא אומרים, נכון שלא כיוונו, אבל תראה איך אנחנו הועלנו, עשינו, בסדר, לא מבקשים עכשיו להגיד שכיוונו לתורה, אבל מגיע לנו שכר, תראה, בנינו את הישיבה, בנינו את הזה, עשינו, כל מה שיש לכם, אנחנו השתתפנו. אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, אתם טועים, כמו שהרמח"ל כותב, יש שני סוגי מצוות. יש מצווה שעשיית המצווה מעידה מה הכוונה שלך, לא צריך לגלות מה הכוונה שעוברת לך בראש. אתה מנענע על עולב, כל טיפש יודע. שאתה עכשיו עושה מצוות ארבעת מינים, מה? המעשה מעיד על הכוונה. אתה שם תפילין, המעשה מעיד על הכוונה. אבל יש מצוות שהן לא נחשבות מצוות עד שלא תיכנס למוד הנכון במוח. אני אתן לכם דוגמה. עכשיו אדם יושב לארוחת צהריים או בוקר, הוא מתחיל לאכול, יושב ואוכל. לאכול זה מצווה או עבירה? לא זה ולא זה, נכון? עכשיו אדם אוכל פיצה, אוכל פלאפל, אוכל פרוסה, אוכל ספגטי, יש בזה מצווה? איזה, לא. מצה בפסח זה מצווה לאכול, בשר ויין בחגים, מצווה. אבל עכשיו יום שלישי אוכל ספגטי, אוכל ענבים, אוכל אפרסק, מה יש בזה? תלוי. אם הוא אוכל בשביל הטעם ובשביל התאוות להתענג, או זה מה, דלישס, זה לא מצווה. אבל אם עכשיו הוא שנייה עוצר, אומר, ריבונו של עולם, אני עכשיו הולך לאכול, שיהיה לי כוח, אנרגיה, לעשות את רצונך, ללמוד תורה, לעשות מצוות. זה התכלית של האכילה הזאת. אני אוכל לא בגלל שאני רוצה, בגלל שאני חייב, אין לי ברירה, אני חייב לאכול כדי להתקיים, כדי שאני אוכל לשמור מצוות. ממילא עצם שזה עובר לו בראש, ואני אוכל לשם שמיים, האכילה הסתמית הזאת, כל שנייה ממנה היא מצווה. לא בגלל שהוא אוכל בגלל התאוות שהוא רעב ואני יודע מה הוא רוצה כל דבר שהוא רואה לאכול, לא. אלא אני אוכל כדי להתקיים, אין לי ברירה. כמו סוכה. לבנות סוכה זה לא מצווה. לשבת בסוכה זה מצווה. לתקוע בשופר זה לא מצווה. לשמוע כל שופר זה מצווה. שמעתם כל שופר, כל תרועה בארץ. לתקוע זה לא מצווה. מה, מי שדוקע הוא לא מקבל את זה? לא, הוא מקבל מצווה על זה שהוא שומע את עצמו, לא על התקיעה עצמה. הבנתם מה אני אומר או לא? כן. לכן חירש שיתקע הוא לא מוציא אותנו לידי חובה, כי הוא לא יכול לשמוע בעצמו, הוא לא מחויב במצווה. הוא לא יכול לצאת לידי חובה, כי צריך לשמוע כל... מי שלא יכול לצאת בעצמו לא יכול להוציא אחרים לידי חובה. אז ממש דקה אחרונה תשמעו אותי טוב לסיכום, שנבין את העניין הזה. אז זה מה שכאן קורה פה. לבנות סוכה אתה לא חייב, אתה יכול להביא שני פורטוריקנים והם יבנו לך את הסוכה, או שני אחמדים, אין בעיה. מה שאתה צריך זה רק לשים את הסכך, תשים קצת מהסכך, קיימת. מה המצווה? לשבת בסוכה. אבל אי אפשר לשבת בסוכה אם לא נבנה אותה. ברגע שאדם שם את הקרש הראשון והוא חושב, אני עכשיו בונה את זה כדי שאני אוכל לקיים את רצון השם, מצוות השם, לשבת בסוכה תחת ענני הכבוד שזה השכח, אז ממילא כבר מהמסמר הראשון הוא כבר התחיל את המצווה, מעכשיו כבר הוא מתקדש למצווה. אבל אם הוא סתם בונה את הסוכה, לא חושב, לא כלום, סתם כמו שבונה צריף, אין לו בזה כלום. אבל אם הוא אומר, הנה אני עכשיו, זה נקרא הכשר מצווה. אותו דבר הקדוש ברוך הוא אמר לגויים, אתם לא כיוונתם למען עם ישראל, לכם אין לכם שום שכר. כי בפעולות, בלבנות כביש, המעשה לא מעיד על הכוונה, כמו בלנענע לולב או להניח תפילין. סתם, אתה בונה כביש, עושה מנורה, עושה מחשב, מה זה? איזה כוונת מצווה יש פה? אם היית מכוון, אני בונה כביש שיהודי ייסע ללמוד תורה בכביש הזה, באמת כל אינץ', כל מילימטר של כביש היה נחשב לך מצווה. תראו מה זה, זה שנה את כל העולם, זה המחשבה הזאת. זה אמת לאמיתה, זה גם כתוב ברמח"ל וברמב"ם גם, ובגמרא ועוד הרבה מקומות. זאת אומרת, שימו לב, המחשבה גרמה שפעולה סתמית להפך למצווה גדולה מאוד. מצווה גדולה מאוד.
אז בייסיקלי הבן אדם יכול לבנות לעצמו מצווה, גם אם זה לא מצווה מהתורה. 100%. אם יש לזה תועלת לרצון השם, למשל, כתוב על הרב זושה, שנפלה לו כפפה אחת מהחלון של הרכבת. מיד הוא הוציא את הכפפה השנייה וזרה גם. שאל אותו התלמיד שלו, מה עשית? הוא אומר, תראה, אחד כבר הפסעתי, נכון? אני לא אלך עם כפפה אחת. לפחות שזה שימצא איזה ייהנה מזה. עכשיו תחשבו, ברגע שהוא זרק את השנייה, זה נהפך לו לתרומה. אם הוא היה רק משאיר את האחד, אז הוא היה הפסד, סתם הפסיד. זרק את השנייה וחשב, כתוב מי שמאפסיד ממון, תראו עד איפה זה הולך, ואומר, אני מקווה ריבונו של עולם שימצא את זה איזה יהודי עני וייהנה מהכסף שאיבדתי, נחשב לו צדקה. לא אמנם במדרגה שבאת לשם שמיים לתת, כן? אבל משהו של צדקה נחשב לך. אפילו שאדם משלם מיסים לרשעים, שונאי התורה ששולטים היום במדינה, אבל הוא מכוון, יהי רצון שחלק מהמיסים או כל המיסים האלה יגיעו ללומדי התורה או למוסדות דת, כבר נחשב לו בזה מצווה. ואם זה באמת הגיע, עוד יותר. אפילו שזה לא בידו, כן? תראו עכשיו ממש, אני רק רוצה שהנקודה הזאת תהיה לכם ברורה. לכן הגויים באו ואמרו לקדוש ברוך הוא, אוקיי, תנסה אותנו, תן לנו מצווה ותודיע לנו עליה מראש, שנוכיח לך שאנחנו כן נעשה אותה לשם שמיים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני נותן לכם מצוות סוכה. זו הסיבה שסיפרתי לכם את הגמרה הזאת בעבודה זרה עמוד הראשון. נותן להם מצוות סוכה, והגויים מתחילים לבנות את הסוכה, והקדוש ברוך הוא מוציא להם חמה מן הרתיקה כחום היום, כמו שהיה בזמן אברהם אבינו ביום השלישי למילתו, שעשה ברית מילה, הלך לחפש אורחים, הקדוש ברוך הוא עשה 100 מעלות, אי אפשר לנשום, חום רצח, ואברהם הלך לחפש אורחים. ככה יהיה החום באותו יום, הגויים יראו כזה חום, כתוב ש... שימו לב, זה כל זה דברי נבואה, הם יבטאו בסוכה, יגידו, מה זה? איזה מין מצווה הזו? בום, בועטים בסוכה ויוצאים ממנה, נכנסים לבית. ואז הקדוש ברוך הוא אומר להם, אתם רואים, נתתי לכם מצווה אחת פשוטה, קלה, מצווה קלה שאין בה חסרון כיס. משמע, זה אפילו לא עולה כסף. היום זה כן עולה כסף. היום אתה רוצה לקנות סוכה, $3,000 עוברים לך, אתה צריך משכנתה בשביל לקנות סוכה. אבל אז היו לוקחים גרזן, חותכים עץ, מבקים אותו, בונים סוכה, מה? מה, איך היו עושים סוכה? לוקחים ענפים, שמים, זהו. לא כמו היום, כל דבר, פלסטיק, אלומיניום, מסודר, זה, ככה, הרכבות, לגו, בסדר. אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, נתן להם. עכשיו אני שואל שאלה. הקדוש ברוך הוא הרי הוא אל האמת והצדק אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. למה הקדוש ברוך הוא הערים עליהם? הרי הוא לא שקרן, הוא לא נוכל, אבל הוא פה עשה להם כביכול מעשה נוכלות. הוא נותן להם לבנות את הסוכה ואז מוציא להם 200 מעלות. בטח שהם יבטאו בסוכה. הרי כתוב מצטער פטור מן הסוכה. יהודי, הוא נכנס לסוכה 100 מעלות. הוא לא יכול לנשום, לחות, חום. הוא חייב להיכנס לבית. יורד עליו גשמים, הוא נכנס לבית. אסור לו לאכול בגשם. זה שוטה, זה חסיד שוטה כתוב. שוטה בטט. או קר לו קרח, רצח, רוחות, קור. כנס לבית. זאת אומרת, אם אתה מצטער, באים לך יתושים, זבובים, דבורים, לא יודע מה, אתה לא יכול לקיים מצוות סוכה, יש ריח רע, באים פועלים שם, עושים עכשיו איזו עבודה, ויש ריחות, שורפים זפת, באו לך, איך אומרים, עצם בגרון, הרסו לך את שמחת החג, אתה חייב להיכנס לבית, צאו לך בכוח לסבול בסוכה. אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהגויים? הרי כל יהודי היה עוזב את הסוכה ונכנס לבית. אומרים חז"ל, לא על זה שהם נכנסו לבית, הטענה. הם צודקים, הם פטורים מהסוכה. על זה שהם בעטו בסוכה. על זה, על זה. על הקטע הזה אומר, יהודי שעכשיו צריך לעזוב את הסוכה ולהיכנס לבית לאכול בערב חג, נשרף לו הלב. הקיתי כל כך הרבה למצווה הזאת, ועכשיו יורד עליי כזה מבול ואני צריך לאכול בתוך הבית, כאילו אין חג. אוכל את הלב. אבל הוא מבסוט. נחזור למזגן. איזה יופי, נחזור לחימום. זה ההבדל בין מנטליות של יהודי שקיבל תורה לאחד שלו. אבל יש כאן עוד נקודה. כתוב בגמרא גוי שמביא קורבן. יש שני סוגי קורבנות. קורבן עולה וקורבן שלמים. קורבן עולה כולו נשרף על המזבח להשם.
קורבן שלמים, חלק קטן, האימורים, נשרפים על המזבח, ורוב הקורבן הולך לאדם שהביא את זה, והוא אוכל את הבשר. כתוב, ויאמר השם אל משה, צב את הארון. הקדוש ברוך הוא, צב, כל מקום שכתוב צב, זה הכוונה לשון זירוז, רש"י כותב. מהר, תזדרז, אל תתעצל. שואלת הגמרא, למה צריך לזרז את הארון ואת הכהנים להביא קורבן עולה? כי קורבן עולה אין לך בזה רווח. כל הכסף שהקרבת, הכל הלך. עולה כסף. אבל קורבן שלמים, 90% חוזר אליך. אז לא צריך לזרז אותך. מה? זה לטובתי, אני אוכל את הבשר. אז לא צריכים לשכנע אותי. זה כמו שאתה אומר לי, תשאיל לי רגע משהו, או שאתה אומר לי, תן לי אותו מתנה. להשאיל לא אכפת לי לרגע. חוזר אליי. אבל לתת לך את זה מתנה, אני כבר חושב פעמיים. אז אומר החז"ל, מלמדים אותנו יסוד חשוב. אם גוי בא ונדר קורבן לבית המקדש, אוטומטיקלי מדובר, באופן טבעי, מדובר על קורבן עולה. אין אצל גוי קורבן שלמים. אפילו הגוי יצא לו מהפה שלמים, הופכים את זה לעולה, לא שואלים אותו. למה? מלמדת אותנו התורה יסוד ענק, ענק, ולא לשכוח, זה נכתב לפני שהנצרות התחילה. היום רואים כמה זה צדק. אצל גוי אין כזה דבר להקריב משהו להשם ולקחת לעצמך חלק. גוי לא מבין כזה דבר. גוי מבין כזה דבר. להיות צדיק בעיני האל צריך להיות סובל, מסתגף, מתנזר מהנאות העולם הזה, כמו כומר. אסור לו להתחתן, אסור לו להביא ילדים, אסור לו נשים, אסור, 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 אסור. למה? אצלם יחסי מין זה דבר אסור, זה דבר בזוי. בתורה זה דבר קדוש, אצלם זה דבר בזוי. לכן איך כומר יהיה עם אישה? זה אבון, ככה הם מסתכלים על זה. התורה אומרת הפוך בדיוק, איש ואשתו, מותר להם ליהנות, לשמוע, הכל, השלום בית, חשוב, כל מיני, התורה מלמדת איך לעשות, כמה לעשות, זה חיוב, כותבים על זה בכתובה. גבר חותם בכתובה שהוא מתחתן, שהוא יספק את אשתו מבחינה מינית. אם לא, אין חתונה, אין ערך לחתונה. אם לא, הוא לא מקיים את התנאי, זה סתם כתובת שקר. זה מקח טעות. אבל אצל הגויים, מה? השתגעת? אתה מדבר על מין? אתה, מה זה? מה פתאום? אצלנו אסור להזכיר את זה. למה? למה? שימו לב למה. הקדוש ברוך הוא אומר ליהודי, מה אתה חושב? נתתי לך תורה לסבול? להפך, אני מעוניין שתהנה מהעולם שלי. עתיד אדם ליתן דין וחשבון על מה שראתה עינו ולא אכל. ראית איזה פרי חדש? אף פעם לא טעמת אותו? מהר תאכל. תברך שחיינו ותאכל. למה? אני רוצה שתאכל, שתהנה מהעולם הזה. תהנה מרחצה, תהנה מסטייקים, תהנה מפירות וירקות, תהנה מהכל. אפילו ספורט זה מצווה לעשות, לפחות פעם בשבוע. תהנה מיחסי מין במסגרת המותר, תהנה מאוכל כל עוד זה כשר. יש יום אחד בשנה לצום, יום כיפור, זהו. אני לא מחפש שתצום לי כל יום, אל תהיה לי סקפן. עדיף לי שתשב, תלמד תורה ותתענג. שבת, תאכל, תלמד, תשיר, תישן, תקבל שכר אינסופי. זה השם, זה היהדות, זה אין את זה באף דת אחרת. כמה שיותר תתענק פה במסגרת המותר, מה שמותר מותר, מה שאסור אסור. במסגרת המותר, גם אתה תקבל ממני שכר רוחני על זה, חוץ מענה. חוץ מענה, אתה בא לבית כנסת, שומע חזן הכי טוב בעולם, איזה שירים. אבא שלי היה אומר לי, אני אוהב ללכת לבית כנסת הרחוק. לא שהוא היה איזה חרוץ שאוהב ללכת למרחקים, יש בית כנסת מול הבית. הוא אומר לי, אני אומר, למה אני לחד לשם? הוא אומר לי, אני נהנה לשמוע את ברידס. היה אחד עליו השלום, הוא לימד אותי לבר מצווה. חזן סורי בבית כנסת הגדול בבת ים, מרום ישראל. 30 שנה, 40 שנה היה חזן. זה החזן המהולל דוד שירו מברוקלין, זה החתן שלו. לא סתם, מצא מין את מינו, שני חזני תבל. אז אבא שלי היה אומר, שמוע סתם תפילה, קריאה מהסידור, זה לא... היה הולך עד לשם, תחשבו, זה אולי 20 דקות הליכה בזמן שיש לנו מעבר לכביש בכנסת. ועוד היה קשה לו ללכת, יש לו איזו סתימה ברגל, רק לשמוע את ברידס. אז נהנים מהתפילה, אם יש לך חזן טוב, אתה יושב, אתה כמו בהופעה, אנשים משלמים $300 כרטיס לאופרה המטופשת הזאת. יש לך חזנים אשכנזיים, יש בן ציון מילר, רוזנגלד, כל אלה הם לא פחות מפברוטי וכל המפורסמים האלה. חלק מהם גם קיבלו הצעות לשיר באופרה באיטליה. מרוב שהם טובים. אז אתה בא לבית הכנסת, קבל הופעה של 3 שעות בחינם.
ועוד מקבל על זה שכר נצחי אינסופי. זה היופי של היד. החילונים לא מבינים מה זה דעת. חוץ מזה יש להם גם כמה טענות שהם צודקים. חרדים מעפתים את הדעת לפעמים. מתלבשים 20 מעילים ובגדים וקובעי פרווה ב-100 מעלות. אז איך החילוני אוהב את הדעת? הם ממציאים המצאות שזה לא חלק מהדעת. והיום זה כבר נהפך למנהג ואי אפשר כבר לבטל את זה. המציאו, הלבישו על הדת כל מיני טלאים שלא רק שלא משפרת את החזות של הדת, אלא מסניעה אותה בפני הציבור. למשל, יש חיוב בתורה להיות כל הזמן נקי ומצוחצח, מריח טוב, אסור שיהיה לך ריח של שום מהפה. כל מקום שאני הולך אני נחנק, אנשים אוכלים שום חי ולא מצחצחים שיניים. מה אתה בכלל אוכל שום? מי נתן לך רשות לאכול דבר שאנשים סובלים ממנו? כל מקום שאתה נכנס, כולכם צריכים להריח אותך. הגמרא אומרת, רבי יהודה הנשיא שכתב את המשנה, בעל רוח הקודש, צדיק יסוד עולם, שהיה ראוי להיות משיח, זרק תלמיד לעיני כולם מהישיבה בגלל שהוא אכל שום. הרב, שום זה בריא. שום זה לא בריא. זה בריא במסגרת המותר. לא כל יום אוכל 70 שום, גרעיני שום שכולם יסבלו. חוץ מזה יש עוד דברים בריאים. לא חייבים דברים מסריחים שהם בריאים. יש דברים שהם לא מסריחים. אוכל זעתר, זה יותר בריא משום וזה לא מסריח. מה אתה אוכל? שומים ובצלים. מילא אתה הולך לישון, תאכל שום. לפני שאתה הולך לישון, 10 בלילה, תאכל 70 שומים מצידי. בבוקר תקום, תצחצח טוב שיניים, שטוף את הפה מי פה 20 פעם. השם יעזור, שלא יישאר בך הריח. אבל אני רק נותן לכם דוגמאות, זה דברים שגורמים לחילול השם. אתה הולך, אתה לא נקי, אתה מזיע. כל מיני בעיות כאלה, שאחר כך מסניעות את הדת. אז הקדוש ברוך הוא נתן להם מצוות סוכה, הם בעטו בה. למה השם נתן להם מצוות סוכה? כי מצוות סוכה אין הרבה מה לכוון. אין מה לעשות. אתה רק יושב בתוך הסוכה, אתה כבר מקיים מצווה. איך שאתה, כמו שאתה ברחוב, בבית, אתה רק נכנס, הולך שני צעדים, אתה כבר... כל הגוף שלך משתתף במצווה. זו המצווה היחידה דרך אגב שכל הגוף משתתף בה. תפילין זה הידיים רק. תפילין של ראש זה הראש והידיים. אכילה זה הפה והקיבה וכולי. כל מצווה, חלק מהגוף משתתף בה. לישון. לימוד תורה זה המוח בעיקר, והפה והאוזניים. זאת אומרת, כל מה שאתה עושה, יש בו חלק מהגוף משתתף במצווה. פתאום יש מצווה, כל כולך נחשב עושה מצווה. נשב בסוכה. ברוך אתה, השם אלוקים מחרם, נשב בסוכה. מה אתה רואה פה? אז מה, מצווה כזאת, כתוב מצווה קלה, לא צריך להזיז את הידיים, כלום, רק תזוז, תלך מפה לפה, הנה מצווה. הם בעטו בסוכה. אז השם, השם עשה להם תרגיל יפה. הם רק היו צריכים להגיד, מה, איזה מין מצווה הזאת, סובלים? אז השם אמר, אתם צודקים, אתם פטורים מהסוכה. מה עשו? בעטו בסוכה. אבל זה מה שקורה, הגוי, אם אתה תגיד לגוי, אתה מביא קורבן ו-90% אתה אוכל על האש. תגיד, איזה מין דת זאת? מה, אני הבאתי קורבן לבית המקדש, אתם נותנים לי עכשיו סטייקים, צלעות כבש, מה זה פה? באתי לפיקניק? אני מקריב להשם, אני מקריב להשם, ואני רוצה תמורה בעד זה. רוצה? הגמרא אומרת, אם יהודי אומר, הרי אני נותן סלע זה לצדקה, על מנת שיחיה בני, או על מנת שיהיה לי עולם הבא, צדיק גמור. איזה מין צדיק? עוד כזה צדיק ועבדנו. מה זה צדיק? זה אינטרסנט. אבל אם גוי אומר את זה, הוא לא צדיק. מה זה, אפליה? מה פתאום? הגמרא מדברת הרבה דברים בשבח הגויים. אבל פה יש חילוק. למה? גוי שנותן צדקה רוצה תמורה. לא בחינם. מיד הוא מתחיל לראות, נו, מתי השם יגמול לי? יהודי, נכון, הוא עושה בשביל הבן שלו שיחיה. אבל נגיד לא חי הבן שלו. אחרי שנפטר הילד, מה הוא יגיד? אני מצטער שנתתי צדקה? להפך, יגיד, טוב, לפחות נתתי צדקה. או, על מנת שיש לי עולם הבא. לא יודע, אולי יהיה לו, לא יהיה לו. הוא נתן. אם יגידו לו, תשמע, המצווה הזאת לא תביא לך עולם הבא. מה הוא יגיד? תחזירו לי את הכסף? לא יגיד. אבל גוי כעס. גוי כעס. אתם שומעים, אני אתן לכם דוגמה, וזה נסיים. יש איזה גוי שהיה מנהל לי את האתר כמה, אולי שנתיים, שלוש. גוי נחמד. איך גוי נהיה לך את האתר? הוא רצה להתגייר, אני לא נתתי לו. אמרתי לו, תשאר גוי צדיק, שמור שבע מצוות נינוח. איך גוי? פשוט מאוד, יהודי לא רוצה להתנדב ולעשות את כל העבודה בחינם.
אבל גוי רוצה שכר מהשם, בנה את האתר, ניהל אותו, הכל עשה, סקיוריטי, וירוסים, בסדר. אבל מה, גוי זה גוי. יום אחד אומר לי, תשמע, מצאו לאשתי איזה גידול בריאות, סיס, איזה משהו בריאות. עשה טובה, תתפללו בשבילה וזה. אז באמת, אנחנו התפללנו בשבילה. הכרת הטוב לגוי, מה, עשה מצווה, עזר לי, אני חייב לו הכרת הטוב, מה אני אעשה? פללנו בשבילה, גם היא הייתה בסדר אשתו, היא לא התנגדה, לא הפריעה אף פעם וזה. אז התפללנו בשבילה, אז בסוף התברר שבעצם זה היה מידע מוטעה, לא היה לה באמת מה שהם חשבו סרטן, אלא היה לה משהו, איזה משהו שהוא הרבה פחות חמור, זה לא רציני, יכלה לקבל אנטיביוטיקה, משהו וזה. אז כאילו הוא אמר, אז טוב, אז אני, אז כאילו מה, אז השם לא עשה לי שום, כאילו לא עשה לי שום נסק, לא היה באמת כלום, זה סתם היה זה. בקיצור, היום התברר לי שבזמן הזה שאנחנו התפללנו עבור אשתו שהיא תחיה, כל הזמן הזה היא הייתה בוגדת בו. היום רק נודע לי שהוא בתהליך גירושים. אז אני אומר לו, אני מצטער לשמוע, אבל מה קרה? הוא אומר, היא לא הייתה נאמנה לי. אז אמרתי לו, בלי להתבייש, אמרתי לו, תראה איך אדם לא מבין כלום בעולם הזה. בזמן שאנחנו התפללנו שהיא תחיה ותהיה בריאה והכל, בבריאות שהיא קיבלה בזכות התפילות שלנו, היא הלכה לבגוד בך. ככה אמר, לא, אמר לי, אתה צודק. לא, יש לו מידות טובות, הוא לא, אמרתי לכם, הוא גוי צדיק. אבל מה אני רוצה להגיד לכם? הגוי כבר רצה תמורה על העבודה שלו. הוא לא רצה ממני תמורה, הוא רצה תמורה מהשם. ישר הוא התקשר להגיד, הנה עכשיו הזמן של השם לשלם לי חזרה. למה? אשתו חולה. עכשיו אם היא הייתה נפטרת, מה הוא היה אומר לי? כל מה שעשיתי לא הועיל לי כלום, נכון? ככה הוא היה אומר לי. אבל זה ההבדל, יהודי יגיד, מה ברוך השם מה שעשיתי לכבוד השם. לכן הגוי, אם הוא מביא קורבן שלמים, לא נותנים לו, אומרים לו הכל עולה, הכל להשם, כי הוא לא מבין אחרת, הוא טעה בשם. יהי רצון בעזרת השם שיהיה לנו חג שמח. חג שמח. אנחנו נראה אתכם אחרי החג. לא לשכוח מצוות ארבעת המינים, יש כל יום הלל, יש הרבה מצוות בחג סוכות. מצווה ישיבה בסוכה, לחם חייבים לאכול בתוך הסוכה, מזונות חייבים לאכול בסוכה, בלי ברכה לשב בסוכה. אשכנזים מברכים גם על מזונות. תפילין כל יום. איך תפילין? תפילין כל, סליחה, תפילין לא מניחים בכלל חול המועד, אשכנזים מניחים תפילין. אנחנו הולכים לפי הזוהר, כי אנחנו והחסידים הולכים לפי הקבלה, וחג חול המועד זה גדול מאוד בקבלה. הם הולכים לפני הפשט. כן, בדיוק, כל הבלבולים והזה הכל ייגמר. תשמעו טוב. תפילין לא מניחים בכלל כל השמונה ימים האלה, סוף החג זה שמיני עצרת ושמחת תורה, יש ריקודים, שמחת תורה בבתי כנסיות, מצווה ללכת לרקוד, לשמוח עם התורה, מי שרוקד עם התורה יש לו זכות בתורה, הוא מראה להשם שהוא אוהב את התורה. מה עוד שכחנו? בוא נראה. הלילה הראשון של סוכות, אפילו אם יורד גשם צריך לחכות עד אחד בלילה, לא לעשות את הסעודה בתוך הבית, עד שלא יפסיק הגשם, כדי לאכול שני כזית, כביצה, 56 גרם לחם, חייבים לאכול בתוך הסוכה בלילה הראשון. כל שער השבוע אתה לא חייב לאכול לחם, אתה לא רוצה לאכול לחם, אל תוכל, לא מכריחים אותך. לילה הראשון, זה יום רביעי בערב, חייבים לאכול 2 ounces of bread, זאת אומרת שני כזית, 56 גרם, כן? זה כביצה, כמו ביצה גדולה. זה הגודל של הלחם, משהו כמו אגרוף. אתם רואים חתיכת לחם, פיתה שלמה זה שני כזית, חצי פיתה. חייב ולברך לשב בסוכה. מי שאין לו סוכה, מותר לו להשתמש בסוכה של שכנים, חברים, אפילו לשתי דקות. להיכנס, לברך על הלחם, לברך ברכת המזון, ואז תעלה הביתה, אם אין לך סוכה, אז תאכל בשר, אורז, דברים כאלה שלא צריכים סוכה. אבל בסוכה, לחם חייבים בסוכה, אי אפשר לאכול כל השבעה ימים, לחם מחוץ לסוכה, לא לשכוח. הרב, פה אומרים גם איזה בתים יש לחם לסוכה. אני יודע, אז יש סוכות שכונתיות בבתי כנסת, בכל בית כנסת יש סוכה. בית גבריאל. אמרתי לכם, מי שאין לו סוכה והוא אנוס, לא, מי שאין לו, רק בלילה הראשון ללכת עם לחם, קחו איתכם איזה קצת חינה או לחם, הלכו לסוכה של בית הכנסת, כנסו לחמש דקות, תברכו,
אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לשב בסוכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ, תאכלו חמש, נטילת ידיים כמובן, תאכלו חמש דקות לחם, תשבעו, תעשו ברכת המזון, קיימתם את המצווה של הלילה הראשון של סוכות. אחר כך תעלה חזרה לבית, תאכל השפולות, תאכל מה שאתה רוצה, רק בלי לחם. הבנתם? גם מזונות צריך סוכה, עוגות וכאלה, אבל בלי ברכה לשב בסוכה. אבל מזונות, קצת ביס שניים מותר, רף לאחד זה, אבל מעל כביצה מזונות חייבים סוכה. לכן, אורז, אפילו שאורז מברכים למזונות, זה לא נחשב מזונות, כי זה לא אחד מחמישה סוגי דגן. אורז אפשר לאכול בבית, דגים ובשר אפשר לאכול בבית, פירות רגילים אפשר לאכול בבית, לשתות אפשר בבית. זאת אומרת, כמעט כל מה שאנחנו אוכלים אפשר כמעט בבית. מי שאין לו סוכה, מי שאין לו סוכה, הכל צריך לאכול בתוך הסוכה, לכתחילה. אבל לחם אסור לאכול מחוץ לסוכה, זה עבירה לאכול לחם מחוץ לסוכה, וגם אסור לישון מחוץ לסוכה. צריכים לישון בסוכה, אבל מה? אם אין לך סוכה, אז אתה פטור, אנוס. ולא רק זה, אם קר מדי בלילה, אתה סובל מקור, אתה פטור מהסוכה. הבנתם? ואם הסוכה היא במקום כמו בארץ, בהתנחלויות, שיש ערבים, באים רוצחים וכאלה, וזה מסוכן, אז גם אתה פטור מדין פיקוח נפש. למרות שהמתנחלים יצחקו עליי שהם ישמעו את זה, כי הם מוכנים למות בשביל ארץ הקודש, שום דבר לא יפחיד אותם. אני רק אומר מה ההלכה, אני לא בא ללמד אותם מוסר עכשיו. אני רק אומר לכם שמי שלא ישן בסוכה בגלל שהוא פחד שהערבי יבוא וישחט אותו בלילה, אפילו שזה סיכוי של 1 ל-100 או ל-1,000, הוא פטור מעונש בשמיים. למה? כי היה סיכוי כזה. על פיקוח נפש אפילו 1 ל-1,000 מחללים שבת. יש לילד חום, חום גבוה. כמה ילדים שיש להם חום גבוה ימות אחד מהם? אפילו לא 1 מ-1,000. על כל 1,000 ילדים שיש להם חום גבוה אפילו 1 לא ימות. חום גבוה, אתה מניע את המכונית ולוקח את הילד לבית חולים. מה? תיקח סיכון, 1 ל-1,000, 1 ל-5,000. מה, אתה כל כך אין לך אמונה בהשם? אלו המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, לא שימות. מספיק שיש סיכון קטן למות, אתה פטור מהמצווה. חוץ מרצח, עבודה זרה וגילוי עריות. זה אתה צריך למות, אין ברירה. אבל כל שאר המצוות, אפילו שמירת שבת, אפילו אכילה בכיפור, האדם יש לו סכרת. נו, אז לא יוכל, מה יקרה? אמרת רצח, חילול שבת? רצח, אם אומרים לך תרצח, אם לא הורגים אותך, אסור לך לרצוח. אתה צריך למות. אם אומרים לך תשתחווה לפסל, תשתחווה לפסל, אם לא הורגים אותך, אסור לך להסכים. או גילוי עריות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.